ערב טוב, ברוכים הבאים, אהלן וסהלן. אנחנו רוצים לברך את כולכם שבאתם להתכנסות החשובה הזאת. בשבילנו זה יום חג כפול, גם הוצאת הספר, שהוא הראשון בסדרה של ספרים, שיעסקו בשאלות גורליות לעתיד המשותף ליהודים וערבים כאן, וגם מכון המחקר שלנו שהתחיל בניהול של אמיר פחורי בערך לפני שנה. במצב שאנחנו נמצאים בו, שבו הימין רק מתחזק, הוא מגביר את כוחו, לא נח לרגע, הוא פוגע בדמוקרטיה, מעמיק את הכיבוש. אנחנו במצב חירום לפי דעתי. ואין לנו ברירה אלא ליצור בריתות משותפות על מנת להפיל את השלטון הזה. אם אנחנו רוצים לחלץ משלטון דכאני זה, להערכתי אפשר לומר גובל בפשיזם או כבר שם. להערכתי רב המשותף על המפריד, בין השמאל הציוני והלא ציוני לבין הנהגת הפלסטינים אזרחי ישראל. לסיים את הכיבוש על 4.5 מיליון פלסטינים ולהביא למדינה שוויונית בתוך ישראל. מדינה שתהיה של כל אזרחיה. שם כבר מתחילים לצוץ המחלוקות, אבל על זה צריך לעשות עוד עבודה. זה דורש מהיהודים לוותר על בעלות הבית, על מאדם המועדף. אנחנו לפני יום כיפור, עוד יום, זה יום של חשבון נפש, ואני חושבת שזה שלא עשינו את זה כבר לפני שנים, זה באוכרינו. והיא משחקת לידי השלטון והימין, שלא מצאנו את הדרך לעבוד יחד, לבנות איזשהו עתיד אחר משותף, שיחזק את המרכיבים הדמוקרטיים של המדינה. אני מקווה שהכנס הזה יהיה, והספר, ייתנו דחיפה למהלך הזה, שאנחנו כל כך זקוקים לו, ושזה יקרה בפועל במציאות, אני מאוד מקווה. אז ברכות לכולם, ואני אקרא לדוברים. مساء الخير للجميع شكرا انه اجيتوا من قريب ومن بعيد للقاء اليوم بعرف انه مش هويا فعن جد جزيل الشكر لكل لجميع اللي اجوا بالذات اللي اجوا من بعيد عرف توف تودا لكلام تودا تودا شباتم شبنيتم زمانكم لفو بموحد لاله شباو مرخوك انا يودا شيش لو مئات شباو مرخوك همون تودا لكم שמתי לעצמי צ'קליסט לכנס הזה, והיום נזכרתי שבצ'קליסט אין דברי פתיחה שלי, אז זה יהיה מין חצי אלתור, אוקיי? אני מקווה שזה מספיק טוב. קודם כל תודה כללית לצוות, לנאווה, לחרב, לרועי, לכולכם יש מניות, ממש מניות זהב בהוצאה הזאת, ואני מקווה שזו רק תהיה תחילת הדרך וסנונית שמבשרת על עוד הרבה פרסומים שאני מקווה שהם טובים. אנחנו עדיין לא יודעים אם הפרסום טוב או לא, אנחנו נשמע ממכם אם זה מצעיד אותנו עוד צעד קדימה בדיון לגבי הנושא הכל כך חשוב הזה. תודה ספציפית לאלה שנעתרו לבקשתנו לכתוב, 16 כותבים ואנוכי עצמי, שכתבו לנו גם מהאקדמיה, גם מהחברה האזרחית וגם פוליטיקאים. המחשבה הזאת הייתה לקדם שיחה, אלה שלושת השדות, התחומים שכולם עוסקים ביחד בעניין הזה, ולחברה האזרחית יש מקום מאוד בולט, כפי שאתם יודעים, במיוחד בישראל, בכלל, אבל במיוחד בישראל. פוליטיקאים הם השחקן המרכזי, אין מה לעשות. והאקדמיה, כמובן, משם יוצא, משם הרבה אנשים משם יוצרים לנו את השיח, את המילים, את המסגרות המשמעות
שדרכם אנחנו מבינים את המציאות ויכולים להצדיק את המציאות או להבין אותה. אז זו הייתה המחשבה, להביא את כל אלה, להתחיל שיחה פורה בין שלושת השדות האלה. זה פרסום חצי אקדמי, זה לא ממש אקדמי, לא קבלנו את עצמנו לגמרי לכבלים האקדמיים, לטוב ולרע, כדי לפתוח את זה לכמה שיותר קהל פוטנציאלי של קוראים. אני מקווה שהצלחנו בזה, אני לא בטוח, אני מקווה שהצלחנו בזה. אתם תקראו, אני מקווה שתמצאו את הזמן לקרוא את זה ותגידו לנו אם הצלחנו ועד כמה. היו קצת שינויים, כנראה שזה חלק מהעניין, אני עצמי לומד את זה בתנועה, שבפאנל הראשון אמורות היו להשתתף עם שאר הגברים, חברת הכנסת חנין זועבי וחברת הכנסת קסניה סבטלובה, לצערי הם ביטלו בדקה ה-90, כל אחת מסיבותיה האישיות. החלפנו אותה, ניסינו להחליף אותם כמובן בהתאם למחויבות שלנו לייצוג מגדרי הולם ושוויוני, ניסינו, והחבר'ה כאן יודעים שגם עזרו לשאר הצוות והפאנליסטים, ניסינו להחליף אותם, אבל לצערי בדקה ה-90 ובסוף שבוע לא כל כך הצלחנו, אז הפאנל הראשון יהיה על טהרת הגברים, אבל החלפתי את עצמי בידידה המופלאה שלי פה, חנין נסרין חאג' יחיא, ואמרתי לה אי אפשר לפחות שהמנחה תהיה אישה, ואני סמוך ובטוח שהיא תנחה את זה אפילו טוב יותר ממני. אז לעניין הזה, נא לא להקיש מזה מחויבות חסר לגבי הייצוג העולם, פשוט לא עלה בידינו לצערי. מחויבותנו לשתי שפות רשמיות באה לביטוי בספר שהוא בשתי שפות, קיווינו לעשות את זה גם באנגלית, אבל ידינו הייתה קצרה, אבל אנחנו מקווה שבעתיד הקרוב זה גם יתורגם לאנגלית. עבדנו קשה שהתרגום יהיה נאמן למקור, וזה לא היה קל, אבל זה בשתי שפות ואנחנו גאים בזה, וכל הפרסומים שלנו יהיו בשתי שפות. עוד אחד לגבי העתיד, זה הפרויקט הראשון שלנו שיצאנו בזה, זה לא היה, זה תמיד היה חשוב הנושא הזה, אבל היום זה אפילו יותר חשוב אחרי חוק הלאום, יש שאומרים ככה, זה לא בהכרח הדעה קונסנסואלית, אבל יש אומרים שבהחלט יש היום דיבור יותר חזק, יותר, שהנושא הזה יותר חם, עד כמה הוא יותר חם אנחנו נבדוק אם זה באמת ככה, נבדוק את זה היום עם המשתתפים. לגבי העתיד, נאווה קצת סיפרה על זה, אבל אנחנו עמלים על כנס שמומחים בינלאומיים, שתחת הכותרת דרך שלישית לכונן חוקה בישראל, בין אחד לאומיות לדו לאומיות. זה גם יצא לנו טוב אחרי חוק הלאום. חוק הלאום, כפי שאתם יודעים, הוא מודל חד לאומי, יש שיגידו אתנוקרטי, יש שיגידו סמי אפרטהיידי או אפרטהיידי לגמרי. יש המחנה הנגדי, בדרך כלל בהובלת המיעוט הפלסטיני מאזרחי ישראל, אומר בדינת כל אזרחיה, או מדינה דו-לאומית, סמטית, לא סמטית, לא ניכנס עכשיו לשינויים הקטנים. בין שני אלה אנחנו אומרים, אולי נחשוב על מודל שלישי. יש משהו שלישי, אולי שווה לחשוב אחרי שלושה עשורים על משהו חדש. לא, זה בטח לא, בטח לא נפסיד כלום מזה, אז אנחנו עורכים כנס לגבי זה, יש, תהיה הוצאה גם, הוצאה לאור לגבי זה, וזה יתקיים בשיתוף פעולה מכון וולטר לייבך מאוניברסיטת תל אביב, ויערכו אותנו המכון ללימודים מתקדמים, ברוב נדיבותם, המכון ללימודים מתקדמים, זה קבוע, אם אני לא טועה, ל-17 למרץ השנה הבאה. אז זה לגבי ההמשך, אני מקווה גם לראות אתכם בכנס הבא. לגבי הנושא עצמו, ואני אנסה לקצר כמה שיותר, בשנתיים האחרונות אני מוצא את עצמי עוסק רק בנושא הזה כמעט, גם אקדמית וגם מבחינת פעילות בעבודתי בנווה שלום, וגם בפעילות בתנועה בשתי מדינות מולדת אחת. חברתי לאחרונה לתקווה משותפת, בסניף המקומי שקוראים לארץ לכולם. בלי רומנטיות לגבי הנושא הזה, אני באמת חושב שמבחינת ריאל פוליטיק שווה לדון בו, שווה לבחון אותו תמיד. זה לא שהדיון הזה הוא
אפשר לעשות אותו פעם אחת, שווה תמיד להסתכל שוב, לבחון אותו שוב, בטח ובטח רחוק הלאום. שמעת את יו"ר ועדת המעקב העליונה אומר בהפגנה הגדולה, ההיסטורית, היפה, הנפלאה בתל אביב, שחוק הלאום הוא הכשרת השטח לנקבה שנייה. אני לא יודע אם מוגזים או לא, אני לא יודע אם אתם מסכימים או לא, הוא בטח תופעה משפטית רעה מאוד, אבל אם זה ככה, אז באמת אנחנו בשעת חירום, ושווה להתנהג, או נכון להתנהג בהתאם, אם זה באמת ככה, אז נכון להתנהג בהתאם, ונכון להשקיע את כל מאמצנו, לפחות למצות את האפשרות הזאת. אני לא יודע מה יהיה בסוף, אני די מעודכן בהצעות השונות, בטח אחרי הספר הזה למדתי מהרבה, מהחברים שהשתתפו בו הרבה על האפשרויות השונות. תקראו אותו, יש שם הצעות נפלאות שאפשר לחלק אותם באמת בקיצור נמרץ לשני חלקים. החלק הראשון זה חבר'ה שאומרים זה לא יהיה יפה, הפתרון לא יהיה יפה, אל תחפשו איזה משהו עמוק, איזה שינוי יסודי, איזה שינוי, פשוט בואו נעשה את זה קצת מכוער, אבל יעיל. יש שאמרו ככה, אני מקווה שאני מפרש את דברים נכון, ויש שאמרו שלא. זה לא ילך. זה צריך לנבור יותר עמוק, ללכת לתשתית, לבחור בתמונת סוף, תמונת התחלה, אבל גם תמונת סוף. בלי זה, זה יהיה דשדוש במקום. פחות או יותר אלה שני המחנות, כמובן יש ניואנסים ויש הבדלים אפילו גדולים בתוך כל מחנה, אבל להבנתי, וזה בא לביטוי בדבר העורך, שהוא מעין סיכום של הגיליון, אלה המחנות. אנחנו נשמע מהפנליסטים היום, שכולם כמעט שחקנים, לא כמעט, כולם שחקנים מרכזיים בסוגיה הזאת. הם לא פרשנים, הם ממש שחקנים. שחקנים שלפעמים יקבע דבר על פי מוצא פיהם. אני מקווה שאנחנו נבין מהם, וגם נלמד בהם, וגם נגיד את דעתנו. אנחנו רוצים מאוד שתשתתפו ותחליקו אותנו את הצעותיכם, המלוצותיכם והבנותיכם למציאות. אני אסתפק בזה, כדי לא אעריך יותר מדי, ואני מתרגש להעביר את המיקרופון לחברתי כאן, להתחיל את הפאנל הראשון. יעתיקו לאפי, אני מקווה שיהיה טוב. תודה שבאתם שוב. מחקרים מצביעים באופן עקבי שהמסר של ממשלות הימין נגד שוויון ונגד שיתוף הערבים חלחל וקנה לו אחיזה בקבוצות לא קטנות בקרב הציבור הישראלי. קבוצות אלה תובעות לוותר במודע על האופי האזרחי והדמוקרטי, לוותר על השוויון הסמלי כמובן, שהרי מעולם לא היה כאן שוויון בין האזרחים הערבים ליהודים, ולתת זכויות יתר ליהודים. ואכן חזון זה לא איחר להתממש בחוק יסוד פשיסטי שחוקק בקיץ הנוכחי. חוק שהעדיף את האופי היהודי על פני האופי הדמוקרטי, וזה כמובן פירושו הדרה פוליטית, חברתית וכלכלית לנו מביתנו, והפיכתנו לנתינים בתוך המולדת שלנו. עכשיו, כדי לשנות את המצב העקום הזה, התכנסנו כאן כדי לדון באפשרות של קיום ברית פוליטית בין השמאל הציוני לבין הרשימה המשותפת. אני רוצה לפתוח עם ראש הרשימה המשותפת, חבר הכנסת איימן עודה, שטוען במאמר שלו שהקמת מחנה דמוקרטי הוא צו השעה לנוכח הסכנות שעורבות למיעוט הפלסטיני מהמשך שליטת הליכוד בשלטון. אתה גם טוען שישנן ארבע יסודות לשיתוף פעולה עם השמאל הציוני שהמרכזית בהן היא סיום הכיבוש. אתה מתחיל עם זה. וקו מוסרי זה לצערנו לא נמצא בראש סדרי העדיפויות של מפלגות המרכז או של מפלגות השמאל. ובבחירות הקודמות סיום הכיבוש נעדר מהשיח, וככל שחולפות השנים יש גם רוב שהולך וגדל בציבור היהודי שטוען שאין פרטנר בצד הפלסטיני. כלומר, הקו המוסרי, הערכי והמתבקש שלך אינו לגיטימי בעיני רוב הציבור היהודי. ולכן נשאלת השאלה, אם הקמת מחנה דמוקרטי הוא בגדר משאלת לב, שעלולה לא להתממש ולהשאיר אותנו עם הליכוד, הבית היהודי וליברמן בשנים הקרובות, ואנחנו כמובן נשמח לשמוע ממך, מה אתה כיו"ר הרשימה המשותפת עושה כדי להקים את המחנה הזה? הרי בתוך הבית, בתוך הרשימה המשותפת, יש לא מעט מתנגדים לבריתות מכל סוג שהוא עם השמאל הציוני, ואותן קולות שקבעו בעצם את הטון בזמן חתימת הסכם העודפים עם מרץ, עלול לקבוע את הטון גם בבניית מחנה או ברית דמוקרטית בעתיד.
שאלה איך אתה מתמודד עם זה ומה אתה עושה כדי לקדם את הברית הזאת. דיברת על סיום הכיבוש או מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. אני חושב שזו פרדיגמה מאוד חשובה. כלומר, אם מתייאשים, מחפשים פתרון אחר, כמו מדינה אחת למשל, אז אני יודע מי הם בני הברית שלי. במדינה אחת, בני הברית שלי הם הפלסטינים בירושלים המזרחית, בגדה המערבית או בעזה, ועוד 3% יהודים שהם נגד הציונות. אלה הם בני הברית שלי למען מדינה אחת דמוקרטית בכל הארץ ההיסטורית. אבל אם אני מחפש פתרון של שתי מדינות ורואה שהוא מציאותי, אז בני הברית שלי הם אחרים. הם גם מרץ למשל. הם גם שמאל מפלגת עבודה, הם גם שמאל יש עתיד, שהם תומכים בהקמת מדינה פלסטינית בגבולות 67, זה נכון? זה נכון? כן, לצד מדינת ישראל. אז הם בני הברית שלי הקונקרטיים לגבי הסוגיה הזו. לכן צריך לבדוק את הדברים בצורה מאוד עניינית. מה משרת אותנו? מה משרת את המטרה שלנו? וסליחה, אני לקחתי ממרקס משפט מאוד חשוב, שהפילוסופים באו להסביר את העולם, ואנחנו רוצים לשנות את העולם. אני לא נמצא בפוליטיקה בשביל להסביר, בשביל לנתח, אני נמצא בפוליטיקה בשביל להזיז דברים, בשביל לקדם דברים, וזהו הדבר העיקרי. אז אני, האוכלוסייה הערבית, מהווה 18% בכלל האוכלוסייה. אני לבד, לא יכול. אבל בלי האוכלוסייה הערבית אי אפשר. אני חושב שזו היא המשוואה הכי חשובה. משנת 77 עד עכשיו הימין הפסיד רק פעמיים, רבין וברק. בשני המקרים לא היה להם רוב בקרב הציבור היהודי. בזכות האוכלוסייה הערבית, גם עם רבין, גם עם ברק, הם עלו לשלטון. אז אני לבד לא יכול, אבל בלעדיי זה בלתי אפשרי. כלומר, אני צריך להפנים את החלק הראשון, החברים פה צריכים להפנים את החלק השני. אבל זה לא ברית על, זה ברית על מצע פוליטי. כלומר, אחד כמו רבין, למה קיבל אותנו כגוש חוסם? הייתה לו אפשרות לקבל אנשים אחרים, כמו הליכוד למשל, ולהקים ממשלת אחדות לאומית. אבל בגלל שהיה לו מצע של התחלת שלום עם אש"ף, רק בשביל זה קיבל אותנו גוש חוסם. כלומר, הדבר העיקרי זה לאן פנינו. האם פנינו הם לסיום הכיבוש, לקירוב בין ערבים ויהודים, דמוקרטיה, מדינות של צדק חברתי מול מדינות כלכלית של ניו-ליברליזם, או שהגישה שלנו היא, במידה והגישה שלנו היא רק להגיע לשלטון למשל, אז אין לי ספק שאף אחד לא יחשוב על אפשרות של קירוב ושיתוף פעולה. למשל, אבי גבא של היום ויאיר לפיד של היום, אין לי ספק במידה ויש להם, תהיה להם אופציה להרכיב ממשלה, הם יפנו לימין וירכיבו ממשלת אחדות לאומית. הם לא יפנו אליי, גם בגלל מה שאמרת נסרין, שהמצע של השלום הוא לא מספר אחד מבחינתם. במידה והמצע של השלום, סיום הכיבוש, זו היא המשימה העיקרית, אז לא תהיה להם שותפות, לא עם הליכוד, לא עם אחרים, אלא תהיה להם שותפות איתנו. לכן פה מדובר בעיקר על תפיסה, על פרוגרמה, על לאן פנינו. במידה וזה הכיוון, אז אני מחפש שותף בכל מקום. עכשיו אני רוצה לשמר את הרשימה המשותפת, רוצה שהיא תתמודד בהרכב שלה לבחירות הבאות. הרבה מפלגות עושות טעויות אחרי הבחירות. אנחנו הספקנו לעשות טעות לפני הבחירות, כשלא עשינו הסכם מוסדפים עם מרץ. מבחינתי זו טעות, כי זה גם הסכם טכני, אבל זה לא העיקר. העיקר, אם אתה מגיע לפרלמנט ועם מרץ אתה לא יכול לחתום על הסכם טכני, אז מה אתה מחפש שם? אנחנו צריכים להיות הכי ברורים, הכי חדים. יש דברים, אני בזמנו האמת רציתי, אבל הייתי בפעם ראשונה, הרבה חילוקי דעות, חיפשתי את אחדות.
האוכלוסייה הערבית והמרכיבים, וגם שירגישו כולם שייכים ויתרימו את חלקם בבחירות. אבל אני חושב שהיום ברשימה המשותפת, אני חושב שהרוב המכריע מבין שזו הייתה טעות, כי זו גישה, זו תפיסה. אם פה לא, אז עם מי אתה רוצה לדבר? לכן אני אחד, אנחנו צריכים לשמר את הרשימה המשותפת, לחזק אותה, זה אחד. שתיים, לבנות מסגרת חוץ פרלמנטרית, שהיא כן המחנה הדמוקרטי, שמדבר על ארבע עקרונות, אחד, נגד הכיבוש, בעד שלום, שתיים, נגד הפגיעה במרחב הדמוקרטי, בעד דמוקרטיה, שלוש, נגד המדינות הכלכלית הניאו-ליברלית, בעד צדק חברתי, ארבע, נגד ההסתה והפגיעה באוכלוסייה הערבית, בעד שוויון עמוק בין הערבים לבין היהודים במדינה. עכשיו יש דברים שאנחנו נהיה חלוקים, אבל זו ברית בין אנשים שיש ביניהם ויכוח, ואני חושב שאנחנו צריכים לנהל את הוויכוח תוך המאבק. למשל, אני בעד שוויון אזרחי ולאומי לאוכלוסייה ערבית. חלק מהמפלגות הציוניות יגידו, אבל זו מדינה יהודית ואפשר זכויות לאומיות. אפשר להתחיל לפרט וכולם נראה כמה שזה קל. מה, השפה הערבית היא לא זכות לאומית? היא לא זכות של קולקטיב? בוודאי שכן. היא מאיימת על מישהו? רק על בנימין נתניהו. זה שאני מבקש להכיר בעוול ההיסטורי, בטבח בכפר קאסם, בגניבת האדמות שלנו, בממשל הצבאי, כל אלה הם זכויות לאומיות. זה מפריע למישהו? איך נבנה את האזרחות המשותפת, השייכות של כולנו, בלי להכיר בעוול ההיסטורי? האם זה פוגע במישהו? זה מוסיף לכולנו. מוסיף, אני אגיד לכם משהו, אבל זה יישאר סוד בינינו. תאמינו לי, אחרי ההכרה תהיה לנו אכזבה. נגיד, מה, נאבקנו 50 שנה בשביל שיכירו? אז הכירו, מה יצא לנו מזה? זה... כלומר, הכעס מאי ההכרה יותר גדול מהשמחה בהכרה. כשבא ראש ממשלה אומר, אכן עשינו בכפר קאסם, ואנחנו מבקשים, מתנצלים, אני אגיד, וואלה, 50 שנה, נאבקנו, ועכשיו שומעים את המשפט הזה, אבל זה כל כך נחוץ, אפילו בשביל לסיר את הכאב העמוק של האוכלוסייה הערבית, שהוא כאב מוצדק. כך בונים אזרחות משותפת, כך בונים שייכות משותפת. זה מזיק למישהו? אני אכנס למקום יותר קשה, לשנת 48, הכפרים העקורים. מדינת ישראל מאז 48 עד עכשיו בנתה 700 יישובים חדשים, כולם ליהודים ואפס לערבים. אז במידה ומנהלים איתנו מסע ומתן על בניית יישובים ערבים, אומרים פה אי אפשר כי הוקם יישוב של יהודים, אי אפשר לתקן עוול על ידי גרימת עוול לאחרים. אבל פה זה כמו אבן שאין לה הופכין, אפשר שם. נגיע למתווה, נגיע למשהו. אבל פה כולנו נרגיש שבונים משהו במשותף. שאנחנו בונים את האזרחות המשותפת של כולנו. זה מפריע למישהו. זה דבר שרק יכול לקדם ולוסיף לכולנו. חלק מהאנשים לא יסכים איתי, חלק יסכים איתי. אבל אנחנו תוך המאבק ננהל שיח, ויכוח. אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לקדם את הדבר הזה. אני לא מכיר מקרה שיש בו שני עמים, לא ה-ANC בדרום אפריקה ולא מרטין לותר קינג ולא אחרים, שהצליחו בלי מאבק משותף. אין מצב כזה. רק מאבק משותף של שחורים ולבנים בדרום אפריקה, של שחורים ולבנים בארצות הברית, זה דבר שהניב תוצאות, זה דבר מאוד ערכי, אבל לא רק ערכי, זה דבר פרקטי. בלעדיו אי אפשר לעשות את השינוי המיוחל. עכשיו, אני רוצה לומר לכם ש... אני מחפש האם יש אופציה לדבר כזה, האם יש אופק, האם יש ערבים כאלה או יהודים כאלה שהם מסכימים. האמת, הנה אני מסתכל על שולי דיכטר פה, תגיד לי יד ביד כמה אנשים יש שם? הנה, זה לא בסיס שמסכים אידיאולוגית עקרונית, אלא רובם מוכנים לעשות משהו. ואני בטוח שבקרב היהודים יש מאות אלפים שהם נגד הכיבוש בעד שלום, נגד הפגיעה במרחב הדמוקרטי בעד דמוקרטיה, נגד הכלכלה הניאו-ליברלית בעד צדק חברתי, נגד הפגיעה באוכלוסייה הערבית בעד שוויון. אני רוצה לסכם משהו לגבי הרשימה המשותפת. אנחנו ברשימה המשותפת לא חייבים להסכים להכל.
יש פה תנועה אסלאמית, יש לכם שבוע, קריאה, הדעווה, אוקיי? אני לא חלק מזה. קריאה לאסלאם למשל, קריאה לדת. אני מאוד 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 מכבד. אני לא חלק מזה. מנסור עבאס, דרך אגב, יכול להיות שהוא ספציפית, או התנועה האסלאמית יהיו דווקא חלק ממה שאני אומר, יכול להיות. אבל האחרים יכול להיות שלא יסכימו. אם לא מסכימים, אז לא יהיו חלק. לזה לא צריך לפגוע ברשימה המשותפת. הרי ברשימה המשותפת זו לא מפלגה, זו לא אידיאולוגיה אחת. אז יכול להיות שחדש, עם מי שמסכים, יכול להיות מפלגה אחרת, פה ושם, יכול להיות שאנחנו לבד, אבל אנחנו נלך בכיוון הזה, כי אנחנו רוצים להשפיע על הפוליטיקה במדינה. תודה רבה. אני מאוד שמחה לעבור לרון גרליץ. רון הוא שותף, מנכ"ל שותף בעמותת סיכוי, ושותף גם לדרך בהרבה מהלכים שאנחנו מובילים ביחד בארגוני חברה אזרחית. ורום, במאמר שלך אתה מצטרף להבחנה של איימן וגם וגורס לדחיפות ולצורך לשתף פעולה בין השמאל הציוני לבין הרשימה המשותפת. אבל אתה באמת יכול לראות מנהיגים מהשמאל הציוני שעומדים מול המצביעים שלהם ואומרים אמירה ערכית כמו אמירה של רבין בזמנו שכל ערבי שווה לכל יהודי? הרי השמאל התמרכז וזז ימינה, ואין בנוף היום מנהיג שיעיז להתבטא כמו רבין. אז אתה מדבר על בניית גוש כזה, מי אתה בדיוק מציע לעשות אותו? עם גבאי, לפיד, לבני? ומעבר לזה, כשאתה מדבר על השמאל הציוני, נשמח אם תחדד מה ההבדל בין השמאל לימין. הרי שניהם רוצים מדינה אתנו-יהודית אקסקלוסיבית, בגרסה זו או אחרת, עם איזון לזכויות אינדיבידואליות, אבל לא זכויות קולקטיביות כמו שאיימן עכשיו ציין. ואתה גם מתעלם במאמר שלך מבלד, שהיא קובעת במידה מסוימת חלק מהטון ברשימה המשותפת. והתעלמות כזאת, יש בה קצת התעממות. אני חושבת שאם חנין הייתה יושבת כאן בפאנל היום, היא הייתה קצת מאתגרת את השיח. ואנחנו מדברים, כולנו כאן משוכנעים, או רובנו לפחות משוכנעים בחשיבות של השותפות הזאת, אבל יש כאלה שלא מאמינים בה. אז באמת הצבת לי הרבה מאוד אתגרים. אני אנסה גם להתייחס לדברים שאני חושב שחשוב להגיד כרקע לעניין הזה, וגם להתייחס לשאלות שלך בעשר דקות. זה אתגר גדול, אני אנסה לעמוד בו. תראו, אני רוצה לפתוח ולומר שאני חושב, ואני רוצה קצת לדבר על הדברים, איך אני רואה אותם מנקודת מבט של הפוליטיקה בצד היהודי. אני חושב שהפרויקט המרכזי של הימין האידיאולוגי העמוק בישראל כבר הרבה שנים, זה ריסוק הלאומיות הפלסטינית. זה הפרויקט המרכזי, בגלל שלושה דברים שזה מבטיח הריסוק של הלאומיות הפלסטינית. דבר שני, מניעה של ריבונות זרה, כמובן אני אומר זרה במרכאות בארץ ישראל, אני לא חושב שזה ריבונות זרה, פינוי התנחלויות, והסיפור של כניסת פליטים לתחומי ארץ ישראל. שלושת הדברים האלה הם הדברים שהימין רוצה בכל כוחו למנוע אותם, ובשביל זה הוא מנסה לרסק את הלאומיות הפלסטינית. ופרויקט המשנה של זה, זה ריסוק השמאל וריסוק האפשרות שהשמאל יחזור לשלטון. כי יש קשר בין שני הדברים. כי בפעמיים שהשמאל היה בשלטון ב-40 שנים האחרונות, השמאל ניסה לעשות מהלכים שהם בדיוק הפוכים למהלכים שהימין מתנגד אליהם. ביבי היה בכנסת והוא ראה ממשלת שמאל שמחזירה את ההנהגה הפלסטינית מתוניס, והוא ראה ממשלת שמאל שמדברת על פינוי התנחלויות ואחרי זה מפנה את צהל מהערים הגדולות וכולי. אני יודע שמנקודת מבט של הרבה מאוד פלסטינים זה רחוק מלממש את השאיפות הלאומיות של הפלסטינים, אבל זה דבר שמנוגד ב-100% למטרה האידיאולוגית המרכזית של הימין. ולא מדובר רק על פינוי התנחלויות ועל ריבונות בארץ ישראל, אלא גם העניין של חזרת הפליטים, שהשמאל הציוני בדיבור שלו על פתרון של שתי מדינות, הוא מדבר באופן מאוד מאוד ברור בכל המסעים התנים, שתהיה כניסה של פלסטינים לא מוגבלת לתחומי המדינה הפלסטינית. שוב, אני יודע שזה רחוק מאוד מהתביעה הלאומית הפלסטינית, אבל זה חלום הבלעות של הימין האידיאולוגי, שיהיה כניסה בלתי מוגבלת של פלסטינים לתחומי ארץ ישראל. והשמאל מבחינתו, זה בכלל לגודת הפתיחה של המסע ומתן, יותר מזה, גם בקמפ דיוויד וגם בטאבה וגם באנפוליס, דיברו על שיבה של פליטים לתוך מדינת ישראל, אומנם מספרים נמוכים, 50-100 אלף, אבל זה רק מראה שהנושא של שיבת הפליטים בתוך המדינה הפלסטינית, הוא נושא של השמאל מבחינתו, זה נקודת פתיחה למסע ומתן. מבחינת הימין, זה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות, לפתוח את השערים לכניסת פלסטינים לארץ ישראל. והימין היה שם, והימין ראה את זה קורה, אוקיי? לא באיזשהם דיבורים אידיאולוגיים ומאמרים אקדמיים, ועכשיו ראיתי את יומני אוסלו, ורואים את ביבי עומד על הפודיום ומעניח ומתיח ברבין את כל הדברים הרעים האלה, שקרו בזמן שביבי היה ראש האופוזיציה, והם קרו רק בגלל סיבה אחת. והסיבה היחידה שהם קרו, זה שחדש ומדע תמכו בממשלה.
לא הייתה שום אפשרות אחרת לממשלה הזאת להתקיים, ובוודאי לא הייתה שום אפשרות אחרת לממשלה הזאת לעשות דברים כל כך דרמטיים. וביבי היה שם וראה את זה, וזה חשוב לי מאוד להגיד שאת העניין הכאילו פרסונלי הזה. עכשיו, ולכן הדרך הכי יעילה עבור הימין למנוע את הפרויקט הזה, אוקיי, שהוא רוצה לעשות, ולמנוע מהשמאל לחזור לשלטון, זה לעשות דה-לגיטימציה, לשותפות עם הערבים, כי הימין מביא את המספרים. איימן דיבר על המספרים, אז אני לא צריך לחזור עליהם. עכשיו בכנסת יש 50 מנדטים לכל המרכז והשמאל, אם אנחנו כוללים את כחלון בתוך המרכז, שבכלל לא בטוח שצריך לכלול אותו במקום הזה, 50 מנדטים. זאת אומרת שהסיכוי לתפוס את השלטון בלי הקולות של הערבים הוא פשוט אפסי. ובעניין הזה אני חושב שאיימן צודק ב-100%, ואני מקבל לחלוטין את הניתוח הזה. ולכן הסיכוי של השמאל לחזור שלטון ולעשות מהלכים בשלושת הכיוונים של גם לנסות לסיים את הכיבוש וגם להפסיק את ההסתה נגד האזרחים האזרחים הערבים וגם לעשות מהלכים נגד המהלכים האנטי דמוקרטיים של הימין עושה, שהדבר השלישי מדבר מאוד לבייס של השמאל הציוני בישראל, הסיכוי הוא אפסי. עכשיו, אם הולכים ביחד, אם הולכים באיזושהי שותפות פוליטית עם הערבים, עדיין זה מאוד קשה, כן? אנחנו פה נמצאים במצב פוליטי מאוד קשה בישראל, וצריך שהוא פרפקט סטורם, אבל לפחות יש איזושהי התחלה לכיוון של מהלך כזה. ומה שאמרתי לגבי השמאל הציוני זה כמובן נכון גם לגבי הערבים, ואיימן אמר את זה בצורה יותר הכי טובה, שלא תהיה לערבים, בשפה שלי, יכולת להשפיע פוליטית על הדברים שחשובים לאזרחים הפלסטינים, שסיום הכיבוש והצהרת המצור על עזה הם כמובן דברים מרכזיים שחשובים לאזרחים הפלסטינים. אין להם שום יכולת להשפיע על זה, הם לא יהיו חלק מהבסיס תמיכה של איזה ממשלה עתידית. עכשיו, הדבר הזה, כמו שאמרתי, הדבר הזה קרה בתקופת ממשלת רבין. היה הסכמים שנוסחו בשנות ה-90, ובסופו של דבר היה הסכם כתוב ראשון שהתפרסם ב-1990 בתקופת התרגיל המסריח. היה הסכם נוסף שהיה ב-1992 בעת הקמת הממשלה. אני חייב לומר בכנות שרק אתמול אני למדתי שחדש ומדע הצביעו בעד הממשלה כבר ביום הקמתה. אני הייתי בטוח שהם הצביעו בעדה רק מיום שהיא נהפכה לממשלת מיעוט. מסתבר שכבר ביום הקמתה חדש ומדע הצביעו בעד הממשלה ביולי 92. אבל הממשלה נהפכה לממשלה שנסמכה על האזרחים הערבים רק ב-13 בספטמבר 93. ש"ס פרשה מהממשלה, ומאותו רגע הייתה ממשלת מיעוט של חדש של מרץ ומפלגת העבודה בהסכם בכתב עם חדש ומדע. וההסכם הזה הוא הסכם שעבד לאורך כל תקופת הממשלה. זה דבר שחשוב לי מאוד להגיד, זה עבד עד שרבין נרצח. זה צלח הרבה מאוד משברים, ממשלת מיעוט, וזה עבד. והיה, אני רוצה להתייחס בהקשר של הספר למאמר החשוב של אמיר פחורי, איפה אמיר פה? אמיר, במאמר המרכזי שלו בספר, הוא מצטט את לב גרינברג שמדבר על העניין הזה של מה שרבין עשה, ולב אומר שרצח רבין הוציא במכת גרזן אחת האזרחים הערבים מהזירה הפוליטית, רבין הכניס אותם והרצח הוציא אותם, ובלי האזרחים הערבים אין גוס מול. אני חושב שלב גרינברג מאוד צודק, אבל אמיר מביא במאמר תזה שאני לא יודע אם היא תזה שלך או שאתה רק מציג אותה, ואולי אחרי זה תוכל להתייחס, שהוא אומר שהפרשנות, אני מצטט, או לא לצטט, אני אגיד ככה, שהעובדה שבסופו של דבר זה יסתיים ברצח, אז זה בעצם הוכיח שהמהלך הזה הוא לא קביל, שיש כל כך הרבה התנגדות לסיפור הזה, שאם בסופו של דבר זה יסתיים ברצח, אז זה מהלך שלא צריך לשחזר אותו, שאי אפשר לשחזר אותו. ואני טוען בדיוק ההפך, אני טוען שהשותפות היא הייתה כל כך חזקה ומשמעותית. היא קודם כל החזיקה מעמד. היא דבר שני, עשתה את המהלכים הכי דרמטיים מאז קום המדינה. אפשר להתנגד להסכם אוסלו מימין ומשמאל. אני חושב שקשה לחלוק שזה מהלכים הכי דרמטיים, או כמעט הכי דרמטיים מאז קום המדינה. בוודאי החזרת המנהיגות הפלסטינית מתוניס והכרה בלאומיות הפלסטינית ובאשף כמייצג. וזה החזיק מעמד מול מהלכים גם קשים נגד הפלסטינים שרבין עשה. המפלגות הערביות לא פרשו מההסכם הזה, ומול הסתה מאוד מאוד קשה של הימין נגד רבין וכל מה שאתם יודעים מה שהיה באותה תקופה. והכל החזיק מעמד. הדבר היחיד ששבר את השותפות הזאת זה היריות בכיכר, וזה רק מראה את העוצמה של השותפות הזאת. וגם אני רוצה להקדים את המאוחר ולהגיד שהיום זה נראה לנו כאילו בפרספקטיבה, כי הם היו ביחד, ורבין וזייד ותופיק זייד והיה את כל ההסכמים. מה זה, הסיפור הזה התחיל ברוח מאוד מאוד רעה בין המפלגות. ב-1992 רבין רק סיים להיות שר הביטחון, שהוא רק לפני זה דיבר על לשבור להם את הידיים ואת הרגליים. ובמובן הזה, איימן, אני קצת חולק על מה שאמרת על גבאי, לא כי אני בא לפה ללמד סנגוריה על גבאי, זה לא כדאי לי לעשות בשום מעגלים בישראל, אלא אני חושב שב-92 אמרו על רבין דברים הרבה יותר נוראים, אוקיי? הוא רק סיים להיות שר הביטחון, הוא היה האגף הכי ניצי במפלגת העבודה. מי היה יכול לתאר ב-92 שעוד שנה הוא יהיה ראש ממשלה שיסתמך על האזרחים הערבים ויחזיר את ערפאת מתוניס? זה היה הרבה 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 יותר דמיוני מאשר לחשוב שגבאי יעשה את זה. וגבאי, דרך אגב, יש דבר אחד שהוא לא כזה סוד ויודעים לגביו, שהוא נחוש אם הוא יהיה ראש ממשלה לנסות ללכת למהלך מול הפלסטינים.
אז יכול להיות שהוא ילך בדרך רבין, זה בכלל לא יותר דמיוני מאשר שרבין עשה את זה בעבר. עכשיו, איפה האתגר שלנו הוא כעת? יש לנו כמובן הרבה מאוד אתגרים להגיע לזה, שהימין עובד באופן קבוע לעשות דלגיטימציה למהלך הזה, והדלגיטימציה הזאת משפיעה, והעניין העיקרי הוא ששני הציבורים בישראל, שהשותפות מהסוג הזה, אוקיי, של גוש חוסם, או שערבים יהיו בתוך הממשלה, או גוש חוסם, או משהו כזה, שותפות מהסוג שמאפשרת ממשלה אחרת, שני ציבורים, גם השמאל הציוני, וגם בקרב הערבים, כמעט לא מדברים על זה. זאת אומרת, כל הנושא הזה הוא כמעט non-issue, הדרך שבעיניי היא כמעט הדרך, היא כנראה הדרך היחידה, מצד אחד של השמאל לחזור לשלטון, ומצד שני של האזרחים הערבים להשפיע על הדברים שהכי חשובים להם, וזה הפסקת ההסתה נגדם, סיום הכיבוש, סיום המצור על עזה וכו', בשני הציבורים האלה כמעט לא מדברים על זה. וזה אחד החסמים העיקריים שמונעים את ההתקדמות לכיוון הזה. בשמאל מאוד מאוד חוששים לדבר על הדברים האלה, מאוד מאוד חוששים מהקהל. אני חושב שגם בגרב הפוליטיקה הערבית, הכל שאיימן משמיע הוא לא, פה הוא כל חשוב, כי איימן הוא ראש הרשימה המשותפת, אבל זה לא כל מאוד מאוד נפוץ בגרב הפוליטיקה הערבית. יש חסמים נוספים, הרבה מאוד בכלל לא יודעים שזה קרה. נפגשתי לא מזמן עם פוליטיקאי יהודי, מאוד מאוד בכיר, שבכלל מה שאני מספר לכם עכשיו, מאוד מאוד בכיר, בכלל לא ידע שההסכמים בכתב בין המפלגות, כאילו, וכולי. בשמאל יש תפיסה שגויה מאוד שהפוליטיקאים הערבים הם לא פרטנר למהלך הזה. זה אחד התפיסות, זה אחד החסמים הכי הכי גדולים. בעניין הזה אין ספק שהסכם העודפים עשה נזק מאוד מאוד גדול. הפרשנות השגויה של ההסכם הזה גורמת לתפיסה. עוברו 10 דקות? אז עוד דקה. גורמת לתפיסה שהמהלך הזה הוא בלתי אפשרי. ניסרין אמר שלא התייחסתי לבלד במאמר, האמת שהתייחסתי לבלד, ואני חושב, שמתי נפשי בחפי וכתבתי את הערכתי שהם לא הצטרפו למהלך הזה, זה לא הערכה מסוכנת, פשוט מהפוזיציה שלי זה לא כך מתאים לכתוב את זה, אבל ברור שהסיכוי שהם הצטרפו מאוד מאוד נמוך וכתבתי את זה שם. עכשיו, מה צריך לעשות בשביל שזה יקרה? אני חושב שצריך להתחיל לדבר על זה, צריך להתחיל לכתוב על זה, צריך שמנהיגים פוליטיים בשני הצדדים, גם בהנהגה הפוליטית הערבית וגם בשמאל הציוני, יתחילו לדבר על הרעיון הזה כרעיון פיזבילי בשביל לחזור לשלטון. ואני מסיים בלענות על השאלות שלך, מה הסיכוי שזה יקרה, או מה בשמאל מבטיח שזה יקרה. קודם כל, יש גורמים בשמאל הציוני, וחלקם גם יושבים פה ובפאנלים בהמשך, גורמים בתוך מפלגת העבודה וגורמים חזקים בתוך מפלגת העבודה, לפחות במנהיגות הצעירה שמדברים על זה. מרץ בוודאי מדברת על זה חד משמעית במהלך כל הזמן. וחוץ מזה, אם למישהו פה יש הצעה, זאת אומרת, אם יש הצעות יותר קונקרטיות בפוליטיקה הישראלית, מה אפשר לעשות עם סיכויים הרבה יותר גדולים להחזיר את השמאל לשלטון ואת הערבים להשפיע, אהלן וסהלן, אני חושב שאנחנו במצב מאוד מאוד קשה. ונראה שהדבר הזה, למרות שהסיכויים שלו נמוכים, להערכתי זה דבר בעל הסיכויים הגבוהים ביותר לאפשר ממשלה שתיקח אותנו לכיוון שיש בו אינטרסים משותפים. תודה. אבי דבוש הוא ממייסדי תנועת הפריפריות וחבר מפלגת מרץ. אבי, אתה בעצם טוען כי שותפות ציונית פלסטינית, לא פחות, היא יעד בר השגה. אתה גם מסרטט את הדרך ומראה שהיעד הסופי יהיה יוזמת שלום, שתי מדינות, מולדת אחת. באותה נשימה אתה לא פוסל ישיבה בקואליציה עם ליברמן. כלומר, המפלגה היחידה שטוענת שהיא שמאל מצדיקה שותפות עם ישראל ביתנו כחלק מקואליציה פרגמטית. עכשיו, בהינתן האמירות הפשיסטיות העקביות של ליברמן על טרנספר של מאות אלפי אזרחים ערבים פלסטינים, איך שתי התפיסות האלה יכולות להתקיים בו זמנית? קודם כל, באמת שוב תודה לאמיר, לנווה, לכל מי שקשורים לערב הזה, כי הוא מאוד מאוד משמעותי. ואני מאוד שמח על הכותרת ועל הפאנל הזה, והייתי שמח שנצלול עוד יותר לפרקטיקה, כי בסופו של דבר, כל הדברים שנשמעו פה, אני חותם על כל הדברים, וזה גם חוסך לי הרבה מאוד מהדברים שרציתי להגיד, אבל אנחנו צריכים לחשוב איך מהדבר הזה אנחנו מייצרים מציאות. עכשיו, רק לגבי השאלה שלך, אני לא כתבתי על הדבר הזה, על ליברמן, אני מעדיף שזו לא תהיה השאלה כרגע, כי זו לא השאלה המרכזית. הייתה תמיכה בתמר זמברג, והיא אמרה את בסדר, זה משהו אחר לגמרי, בוודאי. אם את רוצה אני אתייחס לזה באופן מיוחד, אני לא בטוח שזה הנושא המרכזי הערב. בכל מקרה, אני שואל את עצמי, קודם כל אני שואל טיימן, אנחנו כתבנו את הדברים לפני פחות או יותר שנה, ולצערי באופן מעשי לא הצלחנו לקדם את הדברים, בין אם המחנה הדמוקרטי, לפחות לתפיסתי, תתקן אותי אם אני טועה, וגם הסיפור שאתה מספר, רון, שהוא מאוד חשוב כנרטיב, והוא מאוד חשוב לקראת הבחירות הבאות, למרות שבו נעשה ספוילר, כנראה שלא יהיה לנו את המערך הנכון,
כדי לממש אותו. עדיין לא ברור לגמרי איך הדברים מתקדמים. עכשיו אני רוצה לצד הטיעון האלקטורלי שמאוד מובן לנו, מאוד מובן לנו כאשר אנחנו עושים את המספרים בוודאי, או אני לא מדבר רק על המספרים של 92, שבוודאי שהשותפות הזו נחוצה עם כל הרשימה המשותפת, עם חלקים מהרשימה המשותפת, זה כבר שאלה פרקטית. אבל קודם כל לשים את הטיעון המוסרי, כלומר בעיניי שמאל ישראלי שהוא לא נשען על שותפות יהודית ערבית הוא פשוט לא שמאל, זה דבר אולי פשוט ומובן בחדר הזה, אבל לצערי אבל לצערי לא בכל מקום הדבר הזה מובן. עכשיו זה יפה בתור סיסמה, עוד פעם מה שדרשתי מאחרים אני רוצה לדרוש מעצמי. אנחנו בפתח של שנה עברית חדשה והשנה הזו היא שנת בחירות, וזה דורש מאיתנו להיות מאוד מאוד ממוקדים בעניין הזה של איך אנחנו עושים את השינוי הפוליטי, לא רק לדבר על זה אלא לקדם את זה הלכה למעשה. עכשיו קודם כל אנחנו צריכים באמת להסתכל קדימה 10 שנים, 15 שנה ולדבר באמת במונחים האלה של שמאל שהוא יהודי ערבי, של ישראל שהיא בוודאי משותפת, של מולדת, אם אתם רוצים ניכנס, אם יהיה לי זמן, ניכנס באמת לרעיונות של ארץ לכולם, שמדברת מצד אחד על שתי מדינות ריבוניות עצמאיות, מצד שני על מולדת משותפת, אז זה באמת להסתכל קדימה בדווח ארוך. אבל השאלה בסופו של דבר, איך אנחנו גוזרים מהקדימה הזה, איך אנחנו גוזרים פרקטית לשנה הזו שהיא שנת בחירות, שבה אנחנו צריכים לגייס אנשים שיצביעו לטובת הרעיון הזה. עכשיו, אין לי את כל התשובות, אני קיוויתי שבאמת ניקח את הפאנל הזה בדיוק למקום הזה, ואני חושב שחלק מהאנשים שנמצאים פה לפחות הם האנשים הנכונים. מי שלא נמצא, אגב, והרבה פעמים השאלה מי לא נמצא, זו גם שאלה, באמת למה הם לא נמצאים פה, וזה מצד אחד צריך לדכא אותנו, מצד שני זה אומר שאנחנו צריכים לעשות הרבה עבודה ולהביא אותם לפה. עכשיו, בכמה נקודות פרקטיות, דיבר איימן על הנושא הזה של הסכם העודפים, ואני מסכים איתך, מצד אחד זה הדבר הכי טכני, מצד שני אני יכול להגיד מתוך השיח של מרץ, זה דבר שפגע מאוד באמון של האנשים שלנו, האנשים שמאמינים בדברים שדיברנו עד עכשיו, ביכולת לעשות את זה, אבל החדשות הטובות שזה בר תיקון, אנחנו אוטוטו כנראה תוך כמה חודשים בבחירות, אז אני אשמח לדעת שבבחירות הקרובות אני יכול לעשות ממקומי הדל לדחוף את מרץ לכיוון הזה, מרץ כבר הייתה במקום הזה, אני רוצה שהרשימה המשותפת תהיה במקום הזה, אז זה דבר אחד. הדבר השני, נניח שאנחנו מסתכלים על הסקרים הנוכחיים ואומרים, אם באמת אני לא אופטימי עד כדי כך כמו רון, שיאיר לפיד ואבי גבאי, גם אם יהיה להם באמת תוצאות פנומנליות, ירוצו לעשות איזושהי שותפות עם מרץ והרשימה המשותפת, אז פחות או יותר המצב הקיים יקום ויהיה, מה לעשות, הליכוד יהיה בשלטון עם קואליציית ימין, אולי כן יצליח להכניס את לפיד, אולי כן יצליח להכניס את העבודה, והשאלה איך אנחנו עובדים באופוזיציה בצורה יותר טובה. נניח שבאמת אנחנו במצב טוב ואנחנו עושים עבודה מצוינת, ובמקום כמה יש לנו ביחד, 18 מנדטים, אנחנו מגיעים ל-20 עד 25 מנדטים משותפים, מה אנחנו עושים עם הדבר הזה? האם אנחנו למשל אומרים, אנחנו רוצים יו"ר אופוזיציה מטעמנו? והיום אני לא בטוח באקלים של היום שזה בוודאי יותר קשה מאשר לחשוב, חלילה, אני אומר כמובן בציניות על ראש ממשלה ערבי, אבל להרבה מהציבור היהודי זה לא יהיה פשוט, וזה צעד נועז, ואם אנחנו נבוא ונגיד, אנחנו מרץ מתחברים אליכם כגוש, ואומרים מתוך הגוש הזה, לא יודע איך נעשה את זה, נעשה את זה משותף, נעשה את זה ברוטציה, נעשה את זה בחד משמעית, מתוך הגוש הזה יצא יו"ר אופוזיציה, אז זה דבר פרקטי לעשות, ולטעמי הוא דבר שישנה באופן מהותי את כל התפיסה שלנו על הממלכתיות, הממלכתיות הזו ששוב, במצב הקיים אנחנו יכולים לשאוף שזה יהיה התפקיד הבכיר שלנו, ולכן אנחנו אומרים, אנחנו רואים שמאל כיהודי ערבי, ואם רוב המנדטים הם מנדטים של ח"כים ערבים, אז בעיניי זה המובן מאליו שיהיה יו"ר אופוזיציה ערבי. עכשיו, אני שואל את עצמי באמת למה לאורך השנה הזו ועוד לפני כן, עם איימן כמובן דיברתי לפני הבחירות, בעיקר אחרי הבחירות, ואני חושב שיש שם רצון לשותפות אמיתית, למה זה לא מתרגם בשטח? ויש את החברה האזרחית, ופה קצת נהיה ערבוב, כי היה אמור להיות הפאנל היותר פוליטי ואחר כך חברה אזרחית. בעיניי החברה האזרחית זה הרבה יותר מאשר להוריד את הכובע. החברה האזרחית בתחום, הנה סיכוי, קרן ברל כצנלסון, קרן אברהם והרבה ארגונים אחרים עושים הרבה מאוד.
כמעט כל מה שהם יכולים לעשות, תמיד אפשר לעשות יותר, אבל בסופו של דבר השינוי צריך להיות פוליטי, ועדיין זה לא מחלחל לזירה הפוליטית. וזה אומר שאנחנו צריכים גם בעזרת החברה האזרחית, פה אני פונה לחבריי מהארגונים, גם בעזרת, הנה עוד חברה אזרחית מאוד בולטת, גם בעזרת החברה האזרחית לעשות את זה הלכה למעשה. לצורך העניין, עכשיו יש לנו כמה חודשים עד הבחירות, נלך יד ביד, אני מוכן, ואמרתי לך את זה לא פעם, אני מוכן באופן אישי ואני מוכן ללחוץ על תמר שהוזכרה פה ואחרים, ללכת יד ביד ולהתחיל לפנות לציבור הישראלי ביחד. אנחנו לא אותו דבר, יש לנו תפיסות שונות, אני אומר פה, אני ציוני בתפיסות שלי כמובן, אפשר להיכנס לזה, אני כמובן יהודי, אני נהנה מהפריבילגיות שדוברו כאן וכו', אבל את ההליכה המשותפת הזאת צריך לעשות. דיברנו על זה בהקשר של הציבור המזרחי, דיברנו על זה בהקשר של הפריפריות, דיברנו על זה בהקשרים כלכליים שאתה הזכרת. אז את הדבר הזה צריך בסופו של דבר לעשות. ודבר אחרון בעצם, התקווה אולי שמהמקום הזה, יצא משהו שהוא לא חד פעמי. אני כתבתי את הדברים בזמנו קצת לאור הכנס שהיה בקלנסווה, ואז רונית מטלון, זיכרונה לברכה, עולה ואומרת מרץ עם מפלגה יהודית, עם ערבי סימבולי וחדש, היא התייחסה לחדש באופן ספציפי, היא מפלגה ערבית עם היהודי הסימבולי, ואת הדבר הזה צריך לשנות. התפזרנו, זה היה כנס מרומם נפש, אני מניח שגם פה זה, יש לזה משמעות בכל זאת, שאנחנו מתכנסים ומחזקים את עצמנו, ולא המשכנו עם הקו הזה. אז פה אני אומר גם אולי לנווה שלום, אולי לחברים אחרים בחברה האזרחית, צריך למצוא דרך לבנות דרך הדבר הזה פורום משמעותי, צריך למצוא דרך לבנות קואליציה משמעותית, ובסופו של דבר צריך למצוא דרך שהדברים האלה ישפיעו הלכה למעשה על הזירה הפוליטית. כי אנחנו בזמנים, ואני בא מהחברה האזרחית, אני לא נבחר רשמי, כרגע אני הקמתי את מטה הפריפריות במרץ, אני חבר הנהלה, אבל לא יותר מזה, אני לא חבר כנסת במרץ, ורוב גופי, רוב נפשי מושקעת בחברה האזרחית, אבל בשנים האחרונות וגם כחלק אולי מהפרויקט שרון ציין, יש חומה מאוד מאוד ברורה בין החברה האזרחית לפוליטיקה, ואני דווקא במובן הזה שמח שהפאנל הזה יתערבב, וצריך להבין שבסופו של דבר אין מה לעשות. אנחנו צריכים שינוי בזירה הפוליטית, אנחנו צריכים אצבעות בכנסת, אנחנו צריכים שותפות שהיא לא קלה, היא באמת עם הרבה כאבי בטן. אני יכול לספר לכם איך אנשים עם ארץ לא קל להם, ברור, עם הרשימה המשותפת, כמו שאתה תיארת גם בתוך הרשימה המשותפת, זה בסדר גמור. אבל בסופו של דבר זה עניין של כוח, בואו לא נתבייש, אנחנו צריכים לבנות כוח כדי להשפיע, אנחנו צריכים להתחבר כדי להשפיע, ובעיניי אני באתי עם הרבה שאלות, גם הצעות, אבל הרבה שאלות לגבי הדבר הזה. האם אנחנו, כל מי שנמצא פה, מחויב לעניין הזה של לבנות כוח בזירה הפוליטית? מה זה אומר? זה אומר להתפקד, זה אומר למשוך באוזן חברים ידידים, זה אומר לעשות את העבודה הזו של לספר את הסיפור שרון סיפר והרבה סיפורים אחרים, זה אומר ללכת מבחינתי, ללכת יד ביד, אני עם איימן להורים שלי, שזה כבר אמרתי לו שזו הפנטזיה שלי, שמצביעי השס ומפדל, ולהגיד להם זה הדבר האמיתי. אם אתם רוצים באמת הצבעה שהיא לטובת הילדים שלכם ויותר מזה, הנכדים שלכם והנינים שלכם בעזרת השם, אז זה הדבר שצריך לעשות. ובסופו של דבר הפרקטיקות, התייחסתי שם לדברים של חז"ל שאני מאוד אוהב מפרקי אבות, שהם עושים הכרעה. הרי אנחנו אומרים גם המעשה חשוב וגם הדיבורים חשובים, גם התיאוריות וגם הפרקטיקה, הכל טוב ויפה. הם אומרים לא, הם אומרים לא הלימוד עיקר אלא המעשה. הם אומרים כל מי שדיבורו מרובה מחוכמתו, סליחה, חוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת, אלא להפך, המעשים צריכים להיות יותר גדולים מהדיבורים, ולזה אני רוצה שותפים פה ובכלל. תודה. רמי הוא מנכ"ל המרכז הרעיוני בקרן ברל כצנלסון, מוסד חשיבה ופיתוח מנהיגות המזוהה עם השמאל הציוני, חבר מפלגת העבודה. רמי, אתה מגיע אלינו מלב השמאל הציוני, מלב מפלגת העבודה ההיסטורית, מנהל את המרכז הרעיוני של הקרן, כאשר הערך הראשון שאתם פועלים לקדם הוא בעצם ציונות. אז קודם כל, מה פתאום שותפות עם הרשימה המשותפת? אז איך אתה בדיוק רואה שהשותפות הזאת תוכל להתממש, וזה כאשר המנהיגים שלכם לא ססים למנהיגות כזאת? אוקיי, אני חייב להגיד שאני ונסרים מכירים הרבה שנים, אני עד עכשיו חשבתי שעיקר החוזק שלה זה במחקר ובעשייה חברתית ופוליטית, אני מגלה שיכולה להחליף את יונית לוי בקצב הזה.
אז קודם כל תודה על ההזמנה. קראתי את רוב המאמרים בספר, וזו עבודה מאוד מאוד מרשימה, בעיקר כי יש נרטיב שעובר בתוך המאמרים האלה, וזה לא פשוט לקחת עבודה שבמהותה היא עבודה של כתיבה, וכן, עבודה מחקרית ואקדמית, ושהדברים יהיו ממוסגרים באופן אחיד, ולשים את הדגש על השותפות הפוליטית, זה דבר מאוד מאוד חשוב, לדעתי גם פעם ראשונה שזה נעשה, אז המון המון מברוק, אמיר, כל הכבוד. תראו, אני לא רוצה לטשטש את האמת, יש קושי רב מהמחנה הפוליטי שאני נמצא בו, ואני חבר בו, אני גם גאה על החברות הזאת, כי זאת העמדה הפוליטית שלי. אני לא מנהל את המרכז בקרן ברל כצנלסון, שאני אעמוד. אוקיי, אני פשוט ממש מעדיף לשבת, אבל בסדר. אני חבר מפלגת העבודה, אני מנהל את המרכז הרעיוני של קרן ברל כצנלסון, הרבה מאוד עבודה עם תנועות נוער ובוגרים, מכינות קדם צבאיות, באמת עם הדור הצעיר של השמאל הציוני. אני שם מתוך בחירה, א', מתוך הזדהות היסטורית עם חלק מאוד משמעותי מהדרך הזאת, וב', כי אני חושב שככה אפשר לשנות את המציאות הפוליטית בישראל. אבל דווקא מתוך המקום הזה, ומתוך הרצון בסוף שלא כולם יסכמו אחד עם השני פה, ולא לייצר לכולם איזה מראית עין של הסכמה, אני רוצה לומר ולפתוח את העובדה שהעניין של השותפות הפוליטית זה באמת אולי הנושא שיש יחס הפוך בין החשיבות העצומה שלו לעתיד של המדינה, לעתיד של המחנה, לעתיד של השלום, של הצדק החברתי, של השוויון, לבין העובדה שזה הנושא הכי מושתק ולא מדובר בשיח הפוליטי של השמאל. וזה איזושהי תעלומה שאני חושב שהיא דורשת עוד עבודה, להבין איך יכול להיות שבאמת המפתח הפרקטי, אני מסכים עם אבי שזה גם שאלה מוסרית, זה לא רק שאלה פרקטית, שהמפתח הפרקטי לחזרה לשלטון, וההוכחות האמפיריות היחידות שהמחנה שלנו במובן הכי גדול, אני לא סובל את הדיונים משמאל, מלא שמאל, מקצת שמאל, בלי הרבה שמאל, לא חשוב. מי שמגדיר את עצמו הוא חלק מזה, זה קצת כמו הגדרה של עם. מי שרואה את עצמו חלק מהמחנה הוא חלק מהמחנה. איך יכול להיות שהנושא הזה הוא נושא שכמעט ולא נידון בו? אני חושב שהתנאי הבסיסי לכל דיון על השותפות הפוליטית, על היכולת של השמאל הציוני, על המטענים ההיסטוריים, על הנרטיב, על הזהות הלאומית שלנו, שהיא חלק אינטגרלי ממני, זה הזהות שלי, זה ההיסטוריה שלי, זה הסיפור המשפחתי שלי, לבין הרשימה המשותפת, לבין חלקים מסוימים הרשימה המשותפת, כל הרשימה, זה באמת, זה לא העניין שלנו אגב, הסיפור הזה, העניין של... כאילו, עם מי עושים ברית? עם מי שרוצה לעשות ברית. ועם מי שמצליח להסכים על מצע פוליטי משותף, כמו שאיימן אמר. אני חושב שהתנאי הראשון לדון בזה, זה לעשות האנשה לשמאל הציוני, כפי שהשמאל הציוני צריך לראות את המחלקות הפנימיות בתוך המשותפת, ולהבין את ההבדלים האידיאולוגיים, הזהותיים, ההיסטוריים, בין רע"מ לבין חדש, לבין בלג, בין הפלג הצפוני והדרומי, בין מה שאיימן אומר לבין מי שלא נמצאת כאן, כן, כי איתנו בפאנל הייתה אומרת, התנאי הראשון זה שאנחנו, מנקודת המבט שלנו, של השמאל הציוני, ההארדקור, יבין את השונויות, את המחלוקות, את ההבדלים. רק מתוך זה שאתה מבין שגם הצד השני נמצא בקונפליקטים פנימיים, אתה יכול לראות אותו כשותף פוליטי. אם אתה חושב שכולם אותו דבר, אוקיי? כאמרה המפורסמת והגזענית של יצחק שמיר, הים אותו הים, הערבים אותם ערבים, הם חושבים שכל הפוליטיקאים הערבים אותו דבר, וכל המפלגות אותו דבר, וכל נבחרי הציבור אותו דבר, אין עם מי לעשות שותפות פוליטית. אבל גם הצד השני מחויב בדבר הזה. והשיח שהיהודי לא בא בהמלצות לערבי כי זה לא נעים ויש יחסי כוח וכל הדברים האלה זה גם דבר שלא מקובל עליי. יש מחויבות מצידנו להבין את הדינמיקות, את המחלוקות, את השוני שקיים בתוך הפוליטיקה הערבית. ויש גם צורך מתוך הפוליטיקה הערבית, מתוך נבחרי הציבור, להבין את העובדה שהשמאל הציוני, ותנועת העבודה ההיסטורית, זה לא מקשה אחת. ויכוחים אידיאולוגיים, מרים, קשים, על כל אחת מהסוגיות שנמצאו על סדר היום הפוליטי מאז הקמת המדינה ולפניה. תוכנית החלוקה, הממשל הצבאי, הסכם אוסלו, המדיניות הכלכלית, הסטטוס של האזרחים הערבים, ההתנחלויות, כל דבר כזה עמד במחלוקת בתוך פלגים שונים, בתוך השמאל הציוני. היה את מה שבן גוריון עשה, והיה גם את מה שמשה שרת אמר. והיה את רבין והיה את פרס, אחד זה לא כמו השני. אנחנו צריכים להבין, ללמוד איך לספר את ההיסטוריה בצורה מורכבת. אם אנחנו לא נדע לספר לצד זה שהיה ממשל צבאי, שהיה לא צודק, לא מוסרי, לא הגיוני בשום צורה,
היו גם מתוך השמאל הציוני התנגדויות אמיתיות לדבר הזה, התנגדויות שבסופו של דבר הבילו לפירוק הממשל הצבאי, לא יהיה לנו איך דרך איך לספר לדור הצעיר שגם השותפות הזאת שאפשרית. כלומר, אם אף פעם לא היה טוב, ואם אף פעם לא היו אנשים שחשבו אחרת, גם לא יכול להיות יותר טוב בעבר. אז אני חושב שלדון בצורה יותר, יותר רגישה ויותר מחויבת להיסטוריה, זה תנאי בסיסי כדי לדון על המציאות. וגם היום, ואני לא רוצה לטשטש, יש מחלוקות, יש מחלוקות. אם חוק הלאום עשה דבר אחד טוב, הוא חידד בתוך המחנה שלנו את ההבדל בין אמיצים לבין קרנפים. אני אומר את זה בלי לטשטש ולומר את הדברים בצורה, כן? בצורה פוליטית, לי להבדיל מאבי, אין לי פריימריז, אז אני יכול להגיד את הדברים. גם אבי אומר את הדברים, אבל בכל זאת. כי כשאני רואה, כשאני הולך להפגנה נגד חוק הלאום, וזה לא פשוט, אין לכם צורך לרחם עליי, אבל זה לא פשוט, כי זה לא הזהות הלאומית שלי. הפגנה שנייה, בוודאי, הפגנה שנייה. זה לא הסמלים שלי, זה לא הנרטיב ההיסטורי שלי, וגם זה לא השפה שלי. אבל אני נמצא שם, ובסוף ההפגנה, בלי לתאם איתה מראש בוואטסאפ, אני רואה את אחות שלי, שהיא לא הבן אדם הכי פוליטי בעולם, היא ליברלית, היא מוכבת לזכויות אדם, היא חושבת שכל בני האדם נולדו שווים, ואני שואל אותה, מיכל, מה את עושה פה? אז היא אומרת, מה זאת אומרת, מה אני עושה? אני נגד חוק הלאום, באתי להפגנה. משהו בהבנה הבסיסית שלנו, כאנשי שמאל ציונים, שהמדינה הזאת תהיה בסדר, יש מחלוקות, אבל בסוף הימין הוא ימין ליברלי, וגם הימין פינה התנחלויות, וגם הימין רוצה חלוקת הארץ, וגם הימין מגן על בית המשפט העליון. משהו בהבנה הזאת, בקונצנזוס שהיה הרבה מאוד שנים, בין שמאל מתון לימין מתון. בלי לעשות איזו רומנטיזציה לימין, אבל אני מזכיר לכם שהימין הוא זה שפינה חלקים מארץ ישראל בצורה אמיתית. אבל משהו בקונצנזוס הזה נשבר. משהו בהבנה שלנו, ששמאל ציוני, וימין ציוני, יכולים לשתף פעולה על מצע של שלום, של זכויות אדם, של זכויות אזרח, מעין ממשלת אחדות כזאת שמסכימים על כל מיני דברים, משהו בדבר הזה נסדק. וזה הבשורה הטובה של חוק הלאום, כי באקלים הפוליטי הנוכחי, אנחנו צריכים להגיע גם לאיזשהו ניתוח משותף של המציאות, והניתוח הזה אומר שיש ימין חדש בישראל, וכל השיח של השותפות הפוליטית, הופך להיות השיח עולה המשמעותי ביותר, כשאנחנו מבינים שהימין הישן, שהמייצג היחיד שלו היום יושב בבית הנשיא, בלי רומנטיזציה, שוב, הימין הזה עשה הרבה דברים גרועים, אני לא חלק מזה, אבל הימין הזה נגמר, הימין הזה זל, הימין הזה מת, ובישראל שולט ימין חדש, עם פרויקטים פוליטיים קונקרטיים, סיפוח, והעתקה של ההיגיון ששליטה על עם אחר לתוך ישראל. כלומר, זה שיש בגדה אזרחים סוג א' ואנשים סוג ב', זה עוד היה אפשר לסבול, כאילו. עכשיו נעתיק את ההיגיון הזה לתוך ישראל. והימין החדש הזה, והעובדה שהימין הזה שהוא מתנחלי, והוא נגד בית המשפט העליון, והוא עשה את חוק הלאום, והוא רוצה לספח, והוא רוצה להוליך את ישראל למצב של דמוקרטיה לא ליברלית, כפי שוויקטור אורבן, ראש ממשלת הונגריה אומר, דמוקרטיה לא ליברלית, הימין הזה יש לו פנים מאוד מאוד ברורות, מאוד ברור מה הוא אומר ומה הוא רוצה. זה מחייב את האנשים שהם לא חלק מהימין הזה לומר מה הם רוצים. וכפי שהשמאל הישראלי בעבר עשה תהליך שהוא לא תמך בשתי מדינות לשני עמים, אבל באה הקבוצה שאמרה שתי מדינות, לא תמך מספיק חזק בצדק חברתי, אבל באזורים של המחאה החברתית באה הקבוצה ואמרה צדק חברתי, שוויון מדינת רווחה. ככה אנחנו מחויבים היום לקחת את הנושא של השותפות הפוליטית היהודית ערבית ולהעביר אותו מהפריפריה של השיח, מהפריפריה שלו, כמשהו שלא לומדים עליו, לא בתנועות נוער, לא בתנועות בוגרים, לא בארגונים חברתיים, לא במפלגת העבודה ולא במרץ. אני מדבר על המחויבות שלנו, לא המחויבות של איימן. אנחנו צריכים לקחת את הנושא הזה ולהפוך אותו לדבר אקוטי. כפי שהימין ידע לסמן ולומר, אני רוצה חוק לאום, אני רוצה לספח, אני רוצה להרוס בית המשפט העליון, אנחנו, המחנה שאני בא ממנו, אנחנו צריכים לומר, שותפות יהודית ערבית זה חשוב, כמו שלום, כמו צדק חברתי, כמו הסוגיות האלה. וזה מחייב אומץ. זה מחייב הבנה שזאת בעצם הדרך היחידה. שאני רוצה לומר ממש משפט אחרון על, על, על הסוגיה הזאת, כי אני חושב שזה מחייב גם בגרות פוליטית. ובגרות פוליטית לפעמים זה משהו שהמחנה שלנו לא מצטיין בו. עולם קבוצות הדיאלוג, שהוא עולם מאוד מאוד חשוב, בוודאי שאנחנו נמצאים כאן בנווה שלום. העולם
להכיר אחד את השני, לדבר אחד עם השני, הוליד ב-90% דברים מאוד מאוד חיוביים. בשוליים שלו הוא הוליד את העניין של שותפות אפשרית, אם אחד מהצדדים יוותר על הזהות הלאומית שלו, יוותר על הנרטיב ההיסטורי שלו, יוותר על ציפור הנפש הרגשית שלו, ההיסטורית שלו. ואני חושב שתנאי בסיס לכל שותפות כזאת, זה ששני הצדדים יבינו על מה הם לא מסכימים. וגם בממשלת רבין השנייה, שרון תיאר אותה מקודם בצורה מאוד מאוד מעניינת, היו נושאים מהותיים ששני הצדדים לא הסכימו עליהם. ובגרות פוליטית זה לעשות גם מה שהימין עושה. הקואליציה הזאת של הדתיים, של החרדים, של הימין החילוני, נשמרת לא כי הם מסכימים על הכל. בתוך הבייס של הליכוד יש אנשים שהם בעד נישואים אזרחיים, אגב רוב מכריע של מצביעי הימין בעד נישואים אזרחיים, בעד נישואים גאים, אבל הם יודעים שהדרך היחיד שלהם להמשיך, הדרך היחידה שלהם להמשיך לשלוט, זה לשמר את הקואליציה הזאת. אז ככה גם אנחנו צריכים להבין, שותפות מתוך בגרות פוליטית, להבין על מה אנחנו לא מסכימים, אחד לא מנסה לשנות את ציפור הנפש של השני, לא יהיה נרטיב משותף. אני קראתי חלק מאמרים שאמרו היהודים צריכים להתפרק, חבר'ה, נחמד לאקדמיה, סליחה על זה, לא נחמד לפוליטיקה. אף צד לא יתפרק ממתעני הנפש הרגשיים הפוליטיים וההיסטוריים שלו. ולאחר שהדבר הזה נמצא, אני אומר לכם בצורה חד משמעית, לנו בשמאל הציוני יש מחויבות היסטורית חשובה שמתחדדת נוכח האתגרים של הימין והפשיזציה והתהליכים האלה, לשים את הברית הפוליטית במקום גבוה מאוד בסדר העדיפויות שלנו. דוקטור מנסור עבאס, האם תוכל להציג לנו את עמדת הרשימה, את עמדת התנועה האסלאמית בנוגע לשותפות פוליטית ערבית-יהודית? אני רוצה לקחת את ההזדמנות ככה ולא להתחייב לדברים שאנחנו עדיין לא מגבשים אותם בתקופה החדשה. אני לא רוצה לדבר על העבר, אז ננסה ככה לדבר על העתיד. אבל בתור מנסור, אני עדיין לא... אני לא אציג פה את התנועה האסלאמית ולא את הרשימה הערבית המיוחדת. הרעיון המקורי של הרשימה הערבית המיוחדת זה להיות הרשימה המשותפת, אבל עשינו אותה ביחד עם חדש ובלד, והצענו את השם הזה. השם כן, השם, הרשימה הערבית המיוחדת, זה השם שהיה אמור להיות. עכשיו אמרו, עכשיו הרשימה הערבית המשותפת היא כבר מין נחשבת לתנועה, המסגרת הפוליטית של התנועה האסלאמית, הנה אני מגדיר אותה. כי התנועה האסלאמית היא לא מפלגה וגם לא עמותה ושום דבר, היא שם רק בחברה. יש לנו כל מיני עמותות וגם מפלגה בשם רעם וכולי. אז הם לא קיבלו את זה והציעו את הרשימה המשותפת. אנחנו רצינו גם רשימה ערבית משותפת, אז אמרו לא, יש שותפים יהודיים, אז ויתרנו גם על הערבית והיא נשארה הרשימה המשותפת. זה הסיפור. אז מבחינה, לפי הניתוח הזה, לדעתי אני נתתי תשובה. יכול להיות, נכון? לא, אוקיי, בסדר. אז אני חוזר, יש לי שתי שאלות שאני מנסה לברר בשלב הזה. מהו שמאל ומהו ציוני ולא ציוני? עכשיו, החברים בחדש, יש להם הגדרה ברורה מהו שמאל ומהו ציוני ולא ציוני, והם מוכנים להיות שותפים עם הלא ציונים ולא מתעסקים עם ציונים. עכשיו איימן מנסה למצוא מסגרת אחרת חדשה שבה היא המחנה הדמוקרטי שיכלול קצת ציונים, ציונים לייט כזה. לא, מה זאת אומרת? זה לייט. ציונים שמאלנים. לא, תאמין לי, לא לייט. עכשיו אוקיי. אז כן. אני יוצאת אתכם מהריכוז, גם אני יצאתי מהריכוז. עכשיו אני מקבל את התפיסה של מורי והמנחה שלי, אני רופא שיניים במקור, למדתי באוניברסיטה העברית ועכשיו לומד תואר שני, וסיימתי בעצם את הלימודים ועושה את התזה, ובעזרת השם ממשיך הלאה לדוקטורט. עם דוקטור דורון נבות, והוא אומר שאין שמאל אמיתי בישראל. אתם מכירים דוקטור דורון נבות?
כן, הוא אומר שאין שמאל ישראל, אמיתי בישראל. ולכן ראוי לחשוב האם יש שמאל, והאם אני בתור תנועה אסלאמית נכלל בתוך השמאל הישראלי הזה או לא. אלו שאלות בסיסיות שאפשר... בסופו של דבר, אם אנחנו מגיעים, אם אנחנו מצליחים למצוא איזושהי הגדרה אחרת או שונה או הבנה אחרת לשמאל ולימין בישראל, זה גם ישליך על המדיניות שלנו, גם בתוך הרשימה המשותפת, אבל בעיקר מחוץ לרשימה המשותפת, באותה פעילות שאנחנו מקיימים מול החברה היהודית בישראל. אני למשל שותף ביוזמה הדתית של הרב מלכיור, ודרך היוזמה הזאת אנחנו מנסים להגיע גם לקהלים חדשים שהם לאו דווקא שמאל במרכאות. ואנחנו מוצאים שיש פרטנרים, שיש אנשים שאפשר לדבר איתם. אפילו הייתה ישיבה אחת או כנס אחד עם אנשים שגם הם מההתנחלויות, מראשי הרבנים בהתנחלויות. ולכן אני לוקח את ההזדמנות ולחשוב ולנסות להבין בדיוק מהו שמאל ומהו ימין בישראל, ואז אחר כך אולי נוכל להתייחס ולקבוע אנחנו רוצים שותפות עם שמאל, עם לא שמאל, אולי אנחנו צריכים לפנות לכל החברה הישראלית על גווניה וכו'. אז נשאיר את השאלה פתוחה. גם עניין של שאלת מי הוא, מה ההבדל בין ציוני ולא ציוני, כאילו מה, לא ציוני הוא מוכן מחר לקחת את המזוודות שלו ולחזור מאיפה שהוא בא, למשל, או שאוקיי, אני מצהיר שאני לא ציוני, אבל אני בפועל ציוני. ולכן, כאילו, מה ההבדל, ולמה שאני אגביל עצמי לשתפות עם... הלא ציונים ולוותר על 99% שהם ציונים במרכאות. ולכן גם התשובה על השאלה הזאת תשפיע על הגישה שלנו בתור גם תנועה אסלאמית, אבל גם בתור מפלגת רע"מ, איך אנחנו נתייחס לשאלה הזאת ואיך אנחנו מתייחסים לשותפות במרכאות שמנסים ככה להציג פה. לדעתי, שותפות או מין הסכמה כזאת לפי המודל של ממשלת רבין וחדש ומדע, לדעתי זאת תהיה ברירת מחדל. זה לא מין פרויקט חדש שאתה צריך לקדם אותו גם בחברה הערבית וגם בחברה היהודית. בסופו של דבר, אם ההרכב של הכנסת, יצא במספרים כאלו שנתניהו, בוא נגיד, הימין יהיה פחות מ-60%, ואז הגוש השני יצטרך תמיכה התחלתית של הרשימה המשותפת, אם היא תישאר רשימה משותפת, יש סיכוי שגם היא תתפרק, לא איימן? לא? אין סיכוי? לא, יש סיכוי שהיא תתפרק, מה? אין סיכוי. לא, לדעתי יש סיכוי שהיא... אוקיי. יש עוד. אז זאת תהיה ברירת מחדל. לדעתי אפילו בלד, אני מדבר בתור מנסור עכשיו, לא... אני מנתח, אני לא... את הדברים, לא... אם תזמין אותי עוד פעם, עוד כמה חודשים, אז אני אציג משהו יותר... עכשיו, אם אפילו בלד, לדעתי, לא תהיה להם ברירה, אלא לתמוך לפחות בהתחלה, שנשיא המדינה יטיל את הרכבת הממשלה על גבאי או על לפיד. ואם לא יעשו ככה, לדעתי, בסופו של דבר, הם יתרסקו בחברה הערבית. כי ב-96 וגם ב-99, 98% מהערבים הצביעו ישירות, אין לפרס ואין לברק. אז לדעתי זאת לא שאלה. השאלה המרכזית והעמוקה, מה התכנים שאנחנו יוצקים בתוך השותפות הזאת?
והשאלה המרכזית השנייה, האם באמת השמאל, סליחה, היהודי, הוא באמת, כאילו, האם השמאל הזה אמור להיות, או זקוק למפלגה הערבית כדי להיות מתחרה שווה בתוך החברה היהודית? ולדעתי פה צריך לשאול את השאלה האמיתית, למה השמאל הישראלי לא מצליח להתאושש וכן להיות אלטרנטיבה ראויה לימין? והתשובה שאני נותן, כי הוא לא שמאל אמיתי, הוא לא מציע אלטרנטיבה אמיתית, הוא לא מצליח להרחיב את התמיכה הציבורית בקהלים, למשל הקהילה המזרחית, כי הוא גם אימץ את הגישה הניו-ליברלית. ואנשים לא מצביעים רק לפי האם אתה בעד מדינה אחת או שתי מדינות, או בעד שלום או נגד שלום עם הפלסטינים. ולכן יש שאלות עמוקות, לדעתי, שהשמאל צריך לשאול אותם, ואז לגבש תוכנית או עמדה או אג'נדה שהיא אלטרנטיבית לאג'נדה של הימין. אתה לא תצליח להשיג תמיכה ולהתחרות בנתניהו כאשר אתה נתניהו סוג ב, נתניהו בית. זה לא סוג בית, אלא נתניהו בית. אלו לדעתי השאלות העמוקות ביותר שאנחנו צריכים לשאול. ועוד נקודה אחרונה שאני אעלה, וזה הקשר עם רבדים שונים באוכלוסייה. אני תנועה אסלאמית נחשב לפי ההגדרות הפוליטיות, זה נחשב ימין. עכשיו אני עומד פה בין שמאלנים, לא? עכשיו, ואני שואל את השאלה, מה מחבר אותי לשמאל? והאם יש חיבור אחר שאני יכול לנצל אותו, לחזק אותו, ליצור אותו, עם רבדים דתיים בחברה היהודית? ואני מסיים עם משהו שאולי ישמח אתכם. הבן אדם הראשון שהבטיח לי את הקול שלו, זה קולגה שלי באוניברסיטה, אבל הוא בן כמעט 60-65, והוא חובש כיפה סרוגה, והוא הבטיח לי, איפה שלא תהיה, אני מצביע למפלגה של... עכשיו, כמה מכם מוכן לצביע לרעם? אף אחד? הנה, תראה. מי מוכן לצביע לרעם? מי? אתם לא מוכנים לצביע לרעם. את מוכנה? עוד? יש עוד? מה? עם סעיד לחרום. גם את? עוד שלושה. לדעתי, אם אני מדבר עם קהל דתי, אני יכול לזכות ביותר מצביעים. תודה לכם. אבל לפני שאני מעבירה את המיקרופון לקהל, אני רוצה לשאול את הדוברים, אם אחד מכם רוצה לשאול אחד מהעמיתים כאן שאלה. אני לא לשאול, אבל רק לחדד את העניין, פשוט נשמע לי שיש הסכמה, לפחות עם איימן ורון, אני חושב שגם רמי, העניין הציוני-פלסטיני כזהויות לאומיות או כתנועות לאומיות, כי שוב, איימן צודק, זה פנטזיה יפה ויכול להיות שזה קרה לפחות בעבר, אני אומר את זה בעדינות, בלי יותר מדי ביקורת, שיש איזשהו חיבור מאוד טוב עם אנשים, עם יהודים לא ציונים, ואיזה יופי, אנחנו מרגישים, כולנו אימג'ן כזה, ואנחנו משילים מעלינו את הזהות הלאומית, ופתאום נראה אור, ואנחנו בני אדם, כי זה נכון, מעבר ללאומיות שלנו, יש לנו המון רבדים, וזה יפה מאוד להתחבר ככה, אבל בסופו של דבר, כאשר אנחנו מדברים על שותפות פוליטית, השותפות היא כזו, ולכן לי היה חשוב, אני מניח שגם בגלל זה היה חשוב לרמי, להגיד, אני ציוני. ודווקא בגלל שאני ציוני, אני מאמין בחיבור הזה. דווקא בגלל שאני ציוני, אני אומר, אני יכול לייצג, זו מילה חזקה, אבל להתחבר לסנטימנט הבולט בקרב היהודים בישראל.
ולהגיד, אני מתחבר מתוך המקום הזה, עם כאבי הבטן, עם אולי הפנטזיה הציונית הישנה, שאנחנו באים לארץ ללא עם, אני מתחבר לפלסטינים הלאומיים, עם הנרטיב שלהם, כמו שנאמר, שלא מוותרים על הנרטיב שלהם. אז פה זה העניין, פה זה הקושי, אבל פה זה גם הפיצוח. אני אגיד מעבר לזה, גם משפט אחד בהקשר הזה. היכולת, ברגע שבתור שמאל ציוני, אני לא מכיר בצידוק של מימוש הלאומיות הפלסטינית, דרך מדינה פלסטינית, אני שומט את הקרקע מתחת לבסיס הטיעון שלי בתור שמאל ציוני. כי כשאני נוסע למשל לאיזשהו מקום אחר בעולם, ואני פוגש עם אנשים שמבחינתם הם בתפיסה אנטי-ציונית, מבחינתם היהודים זה דת, זה לא לאום, אין להם זכות להגדרה עצמית לאומית. יש אנשים כאלה. יש אנשים כאלה, אוקיי? ברגע שאני לא עושה את הדבר הזה בחלקת האלוהים הקטנה שלנו כאן, ולא אומר יש זכות להגדרה עצמית לאומית ברורה, חד משמעית, ובנוסף על הזכות הזאת, יש גם זכות לסמי אוטונומיה תרבותית, חינוכית, דתית, בתוך ישראל, אני שומט את הקרקע מתחת לטיעון שלי, לכן הדיאלוג הזה לא יכול אלא שלהתקיים בין שני מחנות שיש להם זהות לאומית, ברורה, איתנה וגאה, ומתוך המקום הזה, מתוך העוצמה הזאת, למצוא את הדיאלוג. השאלה דווקא אליך, מה שאתה סיפרת על רמי, מה שרמי, אתה סיפרת על ההרגשה של החשיבות של השותפות היהודית הערבית כעוד אחד סוף סוף מהדברים שהשמאל הציוני שאתה שייך אליו, כמה אתה מאמין שמה שאתה הבאת כאן יכול באמת להפוך לחלק מהמיינסטרים של התנועה הציונית, מפלגת העבודה? אני מפריד בין, תראי, יש פוליטיקה, כלומר אנחנו צריכים לסמוך על היכולות הפוליטיות של שני החבר'ה שיושבים פה ושל אנשים מתוך העבודה ומרץ, וגם השמאל שיש עתיד, מה שאיימן אמר זה מאוד מאוד נכון, מי שחושב ש אפשר לפנות ולו מאחז אחד בישראל, שלא לדבר על התנחלויות, בלי תמיכה של המרכז, אותו מרכז פרגמטי, שבזמן ההתנתקות שם את הסרט הכחול כקונטר לסרט הכתום, חי בלללנד, אי אפשר. כל הדיבורים על פינוי התנחלויות, על צדק חברתי, שום דבר לא יכול להתקיים ללא המיינסטרים הישראלי, השמאלי, שנמצא במרכז שמאל. בלתי אפשרי. כל השאר, אם, כן, אז אני חושב שמבחינת קוניוקטורה פוליטית צריכים לוודא וצריכים לדאוג לזה שכל מי שנמצא כאן וכל המעגלים שלנו נמצאים בתוך מפלגות רלוונטיות ומפעילים לחץ פוליטי על חברי הכנסת שלנו באופן יזום ופעיל, וחלק מאיתנו גם הופכים לחברי כנסת, אוקיי? וכשלהם יש את הכוח, במקרה הזה אני זוכר את איימן אומר דברים די דומים לפני 10 שנים בחיפה, אז אני לא חושב שפתאום שהוא בפוליטיקה הוא אומר דברים חדשים, אני מכיר אותו מספיק זמן כדי לדעת שזה מה שהוא אמר גם כשהוא לא היה בפוליטיקה, גם כשהוא לא היה בפוזיציה הזאת, לדאוג לזה שחברי הכנסת שלנו מדברים את זה ונמצאים בקשרים פוליטיים חשובים עם המחנה השני, כי כדי לרקום ברית פוליטית צריכים אנשים שיודעים לעשות פוליטיקה. לא בטוח שבמפלגת העבודה צריכה לבוא לבחירות כלליות ולומר, אני רוצה להקים מחר בבוקר ברית עם הרשימה המשותפת. כנראה שלא. אבל יש הבחנה בין מה שאתה עושה בתוך הפוליטיקה לבין מה שאתה אומר. זה דבר ראשון. בתוך החברה האזרחית, בתוך המעגלים של אנשים שהם פקודים למפלגות, משפיעים על דעת הקהל, מפעילים דפי פייסבוק, כותבים מאמרים, מייצרים את השיח שבתוכו הפוליטיקאים פועלים, שזה מי שיושב כאן, רוב האנשים שיושבים כאן, חוץ משני האדונים פה, אנחנו חייבים לשים את זה בתוך דגל. אנחנו חייבים להרים את זה בתוך דגל. ואני חושב שהיום, במיוחד בדור הצעיר, של אנשים שגדלו לא לתוך אותו ימין ליברלי ששומר על בית המשפט ואומר שהוא בעד שלום, אלא לתוך ימין חדש עם סממנים סמי-פשיסטים, אני חושב שיש הבנה בתוך החבר'ה שלנו, יש הרבה יותר נכונות לשמוע את זה, יש הרבה יותר פרגמטיות. תראו, שאיימן דיבר בכנס השנתי שלנו, השמיים לא נפלו. ישבו שם נציגים של 3 מכינות קדם צבאיות, אוקיי? ישבו שם אנשים שבאים מתוך תנועות נוער כחולות, שמיים לא נפלו. הוא אמר דברים לא פשוטים עבורם. אז אני חושב שאנחנו צריכים לדאוג לזה שהדור הצעיר יעשה עבודה יותר טובה מהדור הצעיר, שכבר לא נמצא בפוליטיקה ובחברה האזרחית, כדי לגרום לזה שהשותפות הזאת תהיה דגל שאנחנו מרימים באופן ברור וחד משמעי, ואני בפירוש אופטימי. כי אני אגיד זה, אנשים צעירים
אנשים צעירים מחפשים תשובות למציאות הזאת. אנשים צעירים שהם לא ימין, רואים את בית המשפט העליון נהרס, רואים אנשים מדברים על סיפוח השטחים, רואים את חוק הלאום ומחפשים תשובות. והשאלה, מי יהיה שם? איזה כוחות אזרחיים ופוליטיים יהיו שם? כאשר הם מחפשים את התשובות, ואני בפירוש מאמין שאנחנו יכולים להיות שם. בפירוש, חד משמעית. תודה. רון? כן, אני רוצה להוסיף משהו אחד, ולהתחבר למה שרמי אמר, ולהגיד שיש איזושהי תזה שעברה גם בחלק מהמאמרים, וגם נאמרה פה על ידי חלק מהאנשים, גם על ידך דוקטור מנסור עבאס, שדיברה שאפשר לחכות ליום שאחרי הבחירות. שהשותפות הזאת, אם תהיה קונקטורה פוליטית, נעשה אותה ביום אחרי הבחירות. אני ממש רוצה לשלול את זה מכל וכל. אני חושב שזה טעות, זה לא יכול לקרות יום אחרי הבחירות, בגלל המסע, הדלגיטימציה הכל כך חזק של הימין נגד האזרחים הערבים, ובגלל שצריך גם את המרכז, ורמי עכשיו אמר משהו נורא נורא חשוב, חייבים גם את המרכז בשביל דבר כזה. וזה לא, אנחנו לא נמצאים בעידן שהיה 44 מנדטים למפלגת העבודה ו-12 מנדטים למרץ. זה לא יקרה, אנחנו צריכים גם את המרכז. ובשביל שהמפלגת העבודה תעבור לזה, בשביל המרכז, את העבודת ההכנה צריך לעשות כל הזמן. בוודאי בשמאל, וזה אחריות של כל מי שנמצא בשמאל היהודי הציוני, זה אחריות שלנו, והחברים אמרו פה את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. ובזהירות אני אגיד שכמובן גם בצד של הפוליטיקה הערבית, גם יש המון המון עשייה בשביל לעשות, בשביל לשדר גם לאזרחים הערבים וגם לשמאל ולמרכז, הדבר הזה הוא אפשרי. אם נחכה ליום אחרי הבחירות, אין לנו סיכוי לעשות את זה. מהרבה מאוד בחינות, המנהיגים לא ילכו לזה, לא ילכו לזה, הם לא תהיה איזושהי עבודה ארוכה של שנים, צריך המון גורמים שהם ילכו לזה, אבל אחד מהם שתהיה לגיטימציה בתוך המפלגות, וזה אנחנו חייבים לעשות כל הזמן. נכון, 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 וצריך לגרום לזה שיהיה כוחות מתוך המפלגה שלו, שיגידו לו שאם הוא יגיד בלי זועביז, זה אומר גם בלי עוד ובלי מנסור, ואז הוא לא ראש ממשלה, וזה הדבר שהוא הכי רוצה לעשות. אני אגיד במשפט אחד, שריאנתי את משה שחר למאמר שלי, כי הוא היה נציג של רבין למסע ומתן עם תפיק זייד, אז שאלתי אותו במין תמימות, אמרתי לו כאילו, איך רבין עשה את המהלך הזה? הוא כאילו רק דיקט האינטיפאדה וכל זה, ואיך הוא הלך לקראת הערבים בכל כך הרבה דברים? אז הוא אומר לי, אדוני הצעיר, הוא רצה להיות ראש ממשלה. לא הייתה לו שום רירה אחרת. וזה הקונקטורה שאנחנו צריכים לייצר. תודה. ועכשיו שאלות 20 שניות ותשובות 2 דקות, כדי שאנשים כאן יזכו. הלו, שומעים? כן. אני רוצה לשאול את כולכם, עם פתרון של שתי זהויות לאומיות ששותפות בארץ הזאת, יכולות לחיות במסגרת אחת, לא שתי מדינות עם מולדת אחת. האם אנחנו יכולים לחיות ביחד עם ממשלה אחת שמנוהלת על ידי גם פלסטינים וגם יהודים ביחד? השאלה מופנית לדוקטור מנסור דווקא, שבא לכאן בשני קובעים, אחד של ראש הרשימה הערבית המשותפת והשנייה של התנועה האסלאמית הדרומית. ואני כאיש שיושב בקהל כאן, לא מקובל עליי שהוא ידבר רק את הדעות האישיות שלו, את העמדה שלו. אתה חייב לייצג את האנשים שבאת למענם. ושאלתי שמופנית אליך, האם אתה רואה כתנועה אסלאמית וכראש הרשימה המאוחדת, אתם רואים בעצמכם חלק מכוחות השמאל בישראל, אכן או לא? ההערה היא שכולם יודעים שהשמאל בישראל is very small. כולם יודעים. אין חדשות בזה. ומאז שעלה הביבי לראש בישראל, מ-96, ישראל הולכת ומקצינה. והימין שינה את המדיניות, את השלטון בישראל בכוח. זאת אומרת שישראל בעצם עברה סוג של הפיכה בכוח הנשק. ומאז אני רוצה להבין דבר אחד. האם אתם חושבים שאכן אפשר לשנות את המצב השלטוני בישראל באמצעות הבחירות, בזמן שיש לך את הכוח או הצד השני, שהוא הימין, בכל הקובעים שיש לו, בכל השמות, שמוכן אפילו לשנות את השלטון בכוח, כפי שעשה ב-95? תודה. אני אתייחס לשאלה שעלתה שם לגבי, האם בכלל אפשר שהשמאל ינצח לאור מצבו והחולשה שלו וכו'. אז קודם כל ברור שאנחנו לא יודעים, השאלה, לא שאלה. ברור שאנחנו צריכים להיאבק למען זה. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות חוץ מהמאבק הפוליטי, זה לנסות בעמדה, אני חושב, מנהיגותית של אנשים שמנהיגים, גם בפוליטיקה וגם בחברה האזרחית, זה לנסות לעזור לציבור לדמיין מציאות שבה השמאל יכול לנצח. כי כרגע הציבור לא מדמיין את זה. הציבור גם בצד השמאלי של המפה, גם במרכז המפה, וגם בצד הערבי בוודאי לא מדמיינים הערבים שהם יוכלו לחזור להשפיע על המציאות בדברים שהם כל כך חשובים להם.
ואני חושב שזה מתקשר לנושא של הספר ושל הערב הזה, שקשה לדמיין עתיד שבו השמאל חוזר לשלטון, בלי שותפות כזאת. ופה העניין של שיח האינטרסים, שזה שיח שבשנים האחרונות יש עליו הרבה ביקורת, צריך לרומם את השיח הזה. יש פה אינטרס משותף של שני ציבורים שהם חלוקים ביניהם בסוגיות עומק מאוד מאוד גדולות לאומיות, יש להם אינטרס משותף. ואם אנחנו נצליח להעביר לציבורים יותר ויותר רחבים, במרכז ובשמאל, וחוק הלאום הוא הזדמנות להעביר את המסרים האלה, שיש פה הזדמנות, ויש פה אמצעי שיכול לאפשר לעשות מה שכרגע נראה בלתי אפשרי לכל כך הרבה אנשים, וזה לחזור לשלטון, אז יכול להיות שנצליח להגיע לזה. וזאת המשימה שלנו. טוב, אני אנסה ככה להתייחס לכמה שאלות. דבר ראשון, אם הבנתי נכון את השאלה שלך לגבי הזהויות הלאומיות, אז התשובה היא ודאי שכן, כלומר במובן מסוים, אופרה חזה שרה על זה, גורל אחד שם אותנו כאן, ואני מאמין באתגר הזה כאתגר גם רוחני ממקומי, אהבתי את ההתייחסות של החילונים ואני, אז אני לוקח בכיף, אני בא מעולם דתי ואני מסורתי ומאוד מחובר, אז אין ברירה אחרת, כלומר בעיניי זה אתגר באמת, גם אתגר יהודי במובן הדתי של המילה, כלומר זה שהגענו באמת ולא הגענו לארץ ללא עם, אלא הגענו לארץ עם העם, זה חלק מהאתגר שלנו. עכשיו רק להגיד עוד מילה, והתייחסתם דוקטור מנסור, התייחס לעניין של הזהות המזרחית, הזהות היא לא זה או שאתה ערבי פלסטיני או יהודי, כלומר, יש פה, מבחינתי, המקום במזרח התיכון, מבחינתי שאני מסתכל באמת על הילדים שלי, ואני אומר, אינשאללה, עכשיו זה נראה רחוק, אבל כמובן זה נראה רחוק גם בשנות ה-40 באירופה, אני רוצה שכן, הם הגיעו לדמשק המשתקמת, ששם זה פלג אחד שלנו, ולטריפולי, אינשאללה המשתקמת, ששם זה פלג אחר, ולפני שבוע בנווה שלום, אנחנו ישבנו כדי להוציא לפועל את העתירה של המזרחים כנגד חוק הלאום, כלומר העניין של הערבית, עם כל הכבוד, זה לא רק לערבים הפלסטינים, זה גם התרבות שלנו, זה גם שפת האימהות והאבות שלנו ושפת הסבים שלנו, ולכן אני חושב שצריך מאוד לחזק את זה. ורק מילה אחרונה לגבי הפרקטיקה, הייתה פה שאלה לגבי הפרקטיקה, אני מודה שבאיזשהו מקום אפילו הופתעתי, קצת לרעה, לגלות שאין שטח למפלגות, אולי זה אני אומר את המובן מאליו, אין שטח למפלגות. אין שטח למרץ, אין שטח לעבודה, גם לא מפלגות המרכז. יש כל מיני פרקטיקות, אני קראתי על זה המון וגם פוגש את הדברים האלה בשטח, אבל בסופו של דבר לא נצליח בלי לעשות את העבודה הזו, העבודה הפוליטית שלא לעשות, הנה, אתמול הייתי באירוע של נשים עושות שלום, מאגר נרעם, אני גר בסדרות, מאוד יפה, מאוד כיף, אבל אנחנו צריכים להגיע לרחוב בסדרות, ולעשות את השיח הפוליטי, ולשאול אותם ולדבר איתם על חוק הלאום. ואגב, רוב האנשים אין להם מושג. תאמינו, לא, אין להם מושג מה זה חוק הלאום. הם שמעו משהו באוויר, והם בגדול בעד הימין, אבל אין להם מושג. אז לדבר איתם על חוק הלאום, וכן, גם על הנושא של הלהט"בים ועל נושאים חברתיים, ולעשות את החיבור הזה, את השיח שאולי פעם היה יותר, אין לי איזה נוסטלגיה, אבל בסופו של דבר זה התגייסות של כולנו. לדבר הממשי הזה, לדפוק מדלת לדלת, למתנס, לבית כנסת, למסגד, לתפוס עוד בן אדם ועוד בן אדם, אני באמת ובתמים מאמין שגם אם לא תוך כמה חודשים, אז תוך כמה שנים, אני גדלתי על הסיפור של בגין, שמגיע לשכונה, והילדים רצים, והוא עולה על הרגל, ומדבר, ואנחנו ראינו את הדברים האלה גם בשמאל וגם בימין, בסופו של דבר אני חושב שזו הדרך. טוב חברים, גם אני לא מציע לקפוץ מעל הזהויות, אני לא צריך לא שלילת גלות ולא בניית אומה ולא קור היתוך, אני מרגיש הכי שלם עם המרחב, עם הטבע, אני מרגיש חלק מכל זה, אני לא צריך להוכיח שום דבר, ככה אני מרגיש. בגלל שאני נמצא עמוק עמוק בתוך עמי, בקרב עמי, אני מחפש את השותפות הזו. ממקום של חוזק, ממקום של... אני מרגיש נוח. אני מרגיש שייך. מהמקום האיתן הזה, אני מושיט יד לשותפות. ואני רוצה לומר לכם שיש מקום לאופטימיות. בגוש החוסם היינו 5 ח"כים, חדש ומדע, היום אנחנו 13, בפעם הבאה גם בזכות מנסור נגיע ל-15. יכול להיות שזה לא יעזור לך. לא, אבל בכל מקרה, לא, לא, לא.
מנסור, לא, אני מדבר שהכוח שלנו גם מתחזק, וזה גם מקום לאופטימיות. כן, לא, לא, וזה גם מקום לאופטימיות. לא, כן. אנחנו בונים על המצבים הדתיים שלך, מנסור. טוב, חברים, בתחילת הקדנציה דיברתי רבות גם על הימין והגדרתי אותו שהוא לא המשך לאותו ימין שאנחנו הכרנו. זה לא הממלכתיות של בגין, אני לא אוהב את המילים הללו דרך אגב, ממלכתיות של בגין, כאילו הוא תלית שכולה תחלת. ויש שופטים בירושלים, והוא לא שמיר המרובע של חצי קדנציה ונושב בעורפו פרס, ולא אפילו נתניהו בשנות ה-90 שיש רוחות ליברליים בעולם שאפילו עזרו להדחתו ב-99, בוודאי לא שרון של ההתנתקות, בוודאי לא אולמרט של המסע ומתן עם אבו מאזן, לא רק על ירושלים המזרחית, אפילו על הכותל. זה לא הימין שהכרנו. זה ימין עם מגמות פשיסטיות ברורות, מאוד ברורות. זה ימין שרוצה להשתלט על המדינה העמוקה. אם זה בית המשפט העליון, אם זה התקשורת, אם זה העמותות, אם זה האוניברסיטאות, אם זה מכוני המחקר, זה כל מקום. זה לא עוד רק להרוויח בחירות, מדיניות פה ומדיניות שם, זה יותר מזה. דיברתי על זה בהתחלה, אני רוצה להגיד לכם משהו. היה ויכוח קשה בקרב האוכלוסייה הערבית. אמרו לי, מה אתה מתחבר לשמאל הציוני? רק ימין, רק ימין, רק ימין. כולם רעים. זה אחד. הדבר השני, דיברת על מחנה דמוקרטי. ממש הותקפתי. אחרי ההפגנה של ועדת המעקב, שהשתתפו בה עשרות אלפי יהודים ציונים, יש הרגשה בקרב האוכלוסייה הערבית שזו הדרך. אני חושב, צריך להתמיד באמונה שאנחנו חייבים לבנות את החיבור הזה. אחרת אי אפשר לעשות שינוי במדינה, אי אפשר. לכן אני רוצה להתייחס לשאלה שדיברת עליה, מדינה אחת, כן, ביחד. אני חושב שהעמים זה לא מקום לניסיון לעשות, זה לא מכון אימפרי כך שעושים בו ניסיונות. זו אחריות. אני לא מקבל, אחרי עשרות שנים עקובות מדם, שיש בהם עשרות אלפי קורבנות פלסטינים ויהודים, הגענו עד למקום שראש ממשלת ישראל, אולמרט, מדבר עם הנשיא הפלסטיני על הכותל, לא על ירושלים המזרחית, על הכותל. אחרי החלטת מועצת הביטחון 2334, אחרי הצהרת טראמפ לא על עזה אלא על ירושלים, מי יצא נגדו? לא המדינות הבלתי תלויות אלא גרמניה ואנגליה וצרפת יצאו חוצץ נגדו על ירושלים. סליחה, אני לא רוצה לאבד את ההזדמנות הזו. תמיד מאשימים אותנו שהפלסטינים לא מפספסים הזדמנות לפספס. אני לא רוצה לפספס. אני אומר שיש אופציה להקמת מדינה פלסטינית בגבולות 67. יש אפשרות כזו. אני כל חודשיים ניגש לחברי המסע ומתן הפלסטיני, מבקש מהם מפה של התחלויות בשביל לבדוק מה המצב עכשיו, אפשר, לא אפשר. אני אומר לך שזה אפשרי. רק צריך רצון. רק צריך רצון. עכשיו, אני רוצה להגיד לך עוד משהו מוסרי. אני לא יכול לשבת בחיפה על הכרמל היפה ולהגיד לתושבי עזה במצבם הכי קשה בעולם, תחכו עוד 20 שנה, 30 שנה, עד שתקום מדינה אחת דמוקרטית, לא ממקומי, לא ממקומי הפריבילגי יחסית אליהם, בוודאי לא את. אלה העניים ביותר, המושפלים ביותר, אנשים שנמצאים תחת מצור, מאחורי המחסומים. יש להם זכות מוסרית יותר מאיתנו לקבוע את גורלם. בינתיים זה מדינה לצד מדינה. דיברנו על רצון, זה הפסימות של השכל, זה האופטימות של הרצון, גרם שמשפט יפה, ועם האופטימות של הרצון אנחנו יכולים לשנות. תודה. אני חייב להגיד שאני לא מאוד מבין את השאלה הזאת על הסיפור של האופטימיות והפסימיות.
אחרי רצח רבין, הימין והימין המתנחלי ספציפי, היה הקבוצה, הייתה הקבוצה הכי מותקפת בחברה הישראלית, עם אפס לגיטימציה פוליטית, עם אפס תמיכה מהציבור. בזמן ההתנתקות, ישראל פינתה את עזה, לא בצורה מושלמת, באופן רשלני, שלומיאלי, כדי לשמר את הגדה, לא לשמר את הגדה, עזבו, זה. פינתה את עזה, אין מתנחלים בעזה. יותר טוב מה שהיה אז, יותר טוב מה שהיה אז. אף אחד בחדרה וברחובות ובקריית שמונה ובסדרות לא יצא להפגנות תמיכה עם מועצת ישע. מועצת ישע מצאת עצמה לבד לגמרי בסיפור הזה. הימין המתנחלים מצאת עצמו לגמרי לבד בסיפור הזה. הם חשבו, הכל עבוד, הכל נגמר, היה אוסלו, הייתה התנתקות, הם בנו ובנו ובנו ובנו. עוד גופים שמשפיעים על דעת הקהל, עוד התפקדות המונית לתוך הליכוד שהכניסו מתנחלים ושין, ועשו את אותו שינוי בליכוד שאיימן דיבר עליו וגם אני דיברתי עליו מקודם. הם עבדו, כי יש הבנה, וזו הבנה שצריכה להיות קודם כל משותפת לשמאל, לא לימין. דווקא ימין צריך לראות את המציאות בתור משהו של סטטוס קבוע. הרי זה הגדרה של שמרנות, לחשוב מה שיש זה מה שטוב. המציאות הפוליטית בישראל והמציאות החברתית בישראל ודעת הקהל בישראל, לפי תפיסתי, היא דבר דינמי, מאוד דינמי. מאוד מאוד דינמי. השינויים שנעשו כאן לא רק בלגיטימציה לקהילה, אלא גם בנושאים של גבולות הארץ, בנושאים של פינוי התנחלויות, בהמון המון נושאים דרמטיים. בעשורים האחרונים דעת הקהל בישראל זזה, הפוליטיקה הישראלית זזה, המציאות הפיזית זזה. המציאות הפיזית זזה. ולכן אני חושב שזה לא רק שאין פריבילגיה להיות פסימיים, שגם אין סיבה להיות פסימיים. דעת הקהל בישראל, אחרי כל השנים של הימין, אחרי כל מסע הסתה של נתניהו, תומכת באופן עקבי, עקבי, עם רוב קטן, תומכת בשתי מדינות. דעת הקהל בישראל לא תומכת במפעל ההתנחלויות. אולי המיינסטרים לא מאמין שיש פרטנר, אבל הוא לא תומך באופן אקטיבי במפעל הפוליטי שנקרא התנחלויות. ולכן משם אני שואף את האופטימיות שלי, וגם אני שואף את האופטימיות שלי מזה, שאני בחלק מהעבודה שלנו, שהיא עבודה חינוכית, של הכשרת לבבות, של פגישה עם ציבור, רואה את הדור הצעיר, שהוא לא שמאל אידיאולוגי, הוא פשוט מחפש תשובות. האתוס שלו הוא לא אתוס גזעני, הוא לא אתוס של לעשות רע לאיימן ולמשפחה שלו, הוא פשוט מחפש תשובות. ומתוך המקום הזה, אני חושב שהשאלה תמיד בפוליטיקה ובמאבק עם דעת הקהל, היא שאלה אחת ומכרעת. מי הצד שהוא מספיק נחוש, מספיק עקבי, מספיק אמיס בתשובות שלו, מספיק בטוח בצדק הדרך, מספיק מאורגן ומספיק לא מתבכיין ואומר, זה לא בדיוק שמאל, זה, הוא קצת ציוני, הוא קצת ערבי, הוא קצת לא, לא, מי נחוש ומאורגן ובטוח בעצמו כדי להיאבק את, את המלחמה הזאת על הנפש של החברה הישראלית. ואני חושב שבשותפות יהודית ערבית ובמערך פוליטי מתוחכם, לא שכולם חושבים אותו דבר, לא צריך להפוך את מפלגת העבודה לחדש ולא צריך לצפות שחדש תהיה מפלגת העבודה. אנחנו בהחלט, בהחלט יכולים לעשות את זה. למרות הכעס של וליד, לדעתי אני נתתי תשובה. לדעתי אני נתתי תשובה. אני אמרתי שההמלצה לראש ממשלה חוץ מנתניהו או מהימין, זאת ברירת מחדל. אנחנו נהיה שם. אנחנו היינו גם בהפגנה בתל אביב, ואני בעצמי קראתי בסיסמאות גם בערבית וגם בעברית, היינו קבוצה של התנועה האסלאמית שם, ומסביבנו גם היו יהודים ציונים ולא ציונים. איימן, מה שרוצה איימן, איימן קבע לעצמו קו, והוא מאמין בשותפות הזאת, ויש לו דרך אחת ויחידה, והוא בא אליי והוא רוצה שאני אעזור לו. איך אני אעזור לו? הוא יודע, הוא הגדיר את התפקיד שלי. הוא רוצה שארגן לו את הרשימה המשותפת, שנביא עוד קהלים לתמוך ברשימה המשותפת, נשיג עוד שני מנדטים. אני, התנועה האסלאמית אומר, אני רוצה לבדוק, אולי יש עוד דרך אחרת. זה הכל. האם יש עוד דרך אחרת או לא? מה זאת אומרת? בוא נדבר על ההגדרה של שתי מדינות. עכשיו, השמאל אומר שהפתרון הוא שתי מדינות, והימין לפעמים אומר כן, לפעמים אומר לא. אני רוצה להבין מה המשמעות של המדינה, שתי מדינות בשמאל הישראלי. אני לא מדבר על מרץ ולא על השמאל הקטן שאתה מדבר עליו. אני רוצה להבין מה המשמעות של המדינה הפלסטינית בעיני לפיד
וגבי וכחלון והשמאל במרכאות. אוקיי. אם בסופו של דבר השוני בין ימין לשמאל זה רק בשימוש במונח והתכנים הם אותם תכנים, אז אין הבדל בין המצע של שמאל, אותו שמאל שאני מדבר עליו, לבין הימין עצמו. ולכן אני לוקח את ההזדמנות הזאת, אני לוקח את פרק הזמן המאוד קצר לחשב מסלול חדש. אולי יש דרך אחרת, אולי אפשר לדבר עם קהלים אחרים חוץ מהשמאל במרכאות. האם זה מותר? האם זה ראוי? האם זה נכון? לדעתי זה נכון וזה ראוי וזה מותר. ואנחנו, יש לי ביקורת על השיתפות של חדש עם השמאל הלא ציוני. ואני תמיד ניסיתי ככה לדרבן אותם, בואו תתחילו לזוז קצת. מה יעזור לכם השמאל הלא ציוני? אולי תמצאו לכם שותפים אחרים, אולי תנהלו דיאלוג עם כוחו, הרי מי שמוביל את השותפות הזאת היא חדש. זה נכון. והם לא עושים את זה. הם תקועים שם עם אוכלוסייה מאוד מוגדרת, מאוד סגורה, לא משפיעה בחברה הישראלית. זה הכל. אני אומר, אנחנו צריכים לבדוק דרך אחרת, למצוא, אני לא אומר פרטנרים לשיחה לפחות, לשיחה. ואני לא בטוח שאפילו השמאל הוא מנהל גם דו שיח עם הימין הישראלי. הם נמצאים במאבק ורוצים שנעזור להם. ואני כן, כאילו, לא בטוח שאנחנו נצליח לעזור. אפילו אם... בסדר, אוקיי. כאילו, מה שאני מנסה להגיד, אוקיי, יכול להיות שנשיג עוד שני מנדטים, אבל זה לא יעזור לכם להשיג את השלטון. אולי תנסו גם אתם עוד צעד אחר, עוד גישה, עוד תוכנית, עוד מחשבה, לצאת מהמסגרת ה... אוקיי?